שלום, שלום וצהריים טובים. שלום שרון. שלום אורי. היום ה-76 ללחימה, אלה שמות הנופלים שפורסמו. סגן יעקב אליאן, בן 20, מרמת גן, צוער בבית הספר לקצינים ומפקד כיתה בחטיבת גבעתי, נפל בקרבות בצפון הרצועה. סגן עמרי שוורץ, בן 21, מהמושב שדמות דבורה שבגליל התחתון, נפל אף הוא בצפון הרצועה. צוער בבית הספר לקצינים ושירת כלוחם בסיירת צנחנים. הלווייתו תארך בשעה 2 בבית העלמין במושב. סמל לוי גאסי, בן 19, מחשמונאים, לוחם בחטיבת הנחל, נפל בקרבות בצפון רצועת עזה. יובל למנוחות בעוד כשעה בבית העלמין במודיעין. יהי זכרם ברוך. כמו כן, 8 לוחמים נפצעו קשה בקרבות אתמול ברצועה. יממה לא שקטה בגבול הצפון. בשעה האחרונה שוגר טיל מיירט אל עבר מטרה חשודה. טילי נונטט פגעו בצהריים במושבים דובה ואביבים וגרמו נזק ללולים ולמכוניות. שני אנשים נפצעו קל. מוקדם יותר סגר צהל את כל הכניסות והיציאות ליישובים לאורך הגבול עד להודעה חדשה. אחר תקיפת צהל אמש נורו 8 רקטות אל עבר קריית שמונה, 2 מהם נחתו בעיר וגרמו לנזק, אך לא לנפגעים. בהמשך תקף צהל בתגובה, חיזבאללה קיבל אחריות על הירי לישראל. מהבוקר חודש הירי אל עבר עוטף עזה. חמאס מסרב לדון בשחרור חטופים לפני שישראל תפסיק לגמרי את הלחימה. כך לפי מקורות מצריים. נשיא ארצות הברית וכן גורמים ישראלים מנמיכים ציפיות ומבהירים הדרך להסכמות עוד ארוכה ואינה צפויה עסקה בקרוב. ראש המועצה לביטחון לאומי צחי הנגבי כתב הבוקר במאמר באתר חדשות סעודיה מתפרסם בלונדון כי מטרת ישראל היא לייצר עולם טוב יותר לילדי הפלסטינים בעזה לאחר המלחמה וכי הוא אינו פוסל שילוב של רשות פלסטינית אחרת בעזה ביום שאחרי. משרד הביטחון מקדם מתן מענקים לתושבי היישובים בעוטף המרוחקים 4-7 קילומטרים מהגבול. התנאי, שובו לבתיכם לפני סיום תקופת הפינוי. כתבתנו ליאל קייזר חשפה אמש במהדורה כי לפי המתווה כל משפחה תקבל 200 שקלים למבוגר ו-100 שקלים לילד בעבור כל יום של הקדמה. סוג של לעשות עסקים, כן, עם התקדים, תקבל כסף, תלך, תפלו בהם וזהו. בדיוק. תנו את הכסף עכשיו למה שצריך עכשיו, ואחרי זה תתחילו לעשות חשבונות האחרים. ממש לפני שהתחלנו את השידור, שוב היה צבע אדום בצפון, ובכלל בוקר מאוד לא רגוע. אנחנו איתך, אורלי אלקלעי, ככה לקבל ממך דיווחים לגבי כל מה שקורה בצפון, אורלי. נכון, אז זה היה בגליל המערבי, ערב אל הרמשה, הזקה שם. אנחנו עדיין לא יודעים מה קרה. ייתכן מאוד שמדובר בנפילות בשטח פתוח, וייתכן שגם הזקה הייתה כתוצאה מפעילות צהל. תכף נאסוף עוד פרטים ונדע מה קרה שם. אנחנו לא מדווחים על פגיעה או חלילה על נפגעים. אבל כמו שציין שרון, וגם אתה, אורי, בוקר לא שקט, לילה לא שקט, אתמול בכלל לא היה שקט, המלחמה בגבול הצפון, כל העת נמשכת. ירי נונטט לעבר יישובי הגבול, בדובב ואביבים, פגיעה ישירה בכלי רכב באביבים ובלולים בדובב. שני אזרחים נפצעו קל כתוצאה מרסיסים מהנפילות שהיו שם, פונו לבית החולים זיו בצפת, מקבלים כעת טיפול רפואי. לאחר הערכת מצב צבאית, הבוקר הודיעו כל היישובים צמודי הגדר בצפון הארץ חסומים לכניסות ויציאות, והתושבים מתבקשים להיות, מי שנמצא שם כמובן, ליד המרחבים המוגנים. צהל מיירט הבוקר מטרה חשודה שנכנסת מדרום לבנון. הירוטים הללו נראו היטב באזור של צפת, מירון, וצהל אכן מיירט את אותה מטרה. וכפי שציינת בלילה, העיר קריית שמונה, כמה וכמה שיגורים, 8 רקטות מתח במהלך הלילה, 2 נפלו בתוך העיר, נגרם נזק, איש לא נפגע. אחת בשטח פתוח וכל השאר יורטו, וזה ההמשך הישיר של מה שקרה שם גם אתמול אחר הצהריים. אם כן, לא שקט בכלל בגבול לבנון. בגבול הצפון צהל תוקף כל העת את המטרות ואת היעדים של החיזבאללה, וכפי שצהל אומרים, המרחב הזה לעבר הגדר יהיה נקי, אף אחד לא יתקרב אליו, וגם אם צריך לתקוף קצת יותר בפנים, נתקוף גם יותר בפנים. אם כן, בוקר, לילה, וגם עכשיו בשעת הצהריים לא שקט. נקווה מאוד
יגיע השקט ליישובי הצפון, או לפחות למי שנותר ביישובי הצפון מהאזרחים. תודה, תודה, אורלי. רק נאמר, נחזור ונאמר, ירי גם לעבר הדרום במהלך הבוקר הזה, לאחר הפוגה של יממה וחצי, נירוז, נירים, סופה, דרום הרצועה, אמצע הרצועה, כמעט בכל מקום יש ירי. אנחנו רואים תמונה עכשיו בשידור ישיר מעזה, וזה הפעילות של צה"ל, כן, באזור שצריך לומר, נמשכת כמעט בלי הפסקה. וזה מוביל אותנו לאיציק זוארץ. שלום, איציק. שלום, שלום. כן, תראו, באמת זאת הייתה הפסקה ארוכה מאוד, הכי ארוכה שראינו מאז 7 באוקטובר, וכמובן אם לא מחשיבים את הפסקת האש שבה שוחררו החטופים, 41 שעות ללא ירי מעזה, כלומר כמעט יומיים שלמים, והאש הזאת מתחדשת, בעיקר פצצות מרגמה לעבר המועצה האזורית אשכול, אנחנו לא רואים ירי יותר עמוק לשטח ישראל, והיום אנחנו גם מביאים תיעוד חדש מהשבעה באוקטובר, תיעוד מקיבוץ ניר יצחק, תכף אתם תראו אותו על המסך. הנה אנחנו רואים, כן. כן, אז קיבוץ ניר יצחק לא דובר הרבה מדי, אלא רק בהקשר של החטופים, כשראינו את השחרור של מיה ליינברג ואימא שלה והכלבה בלה. והגננת המפורסמת, קלרה, כן. נכון, והגננת קלרה, אז התחלנו ככה לדבר יותר על ניר יצחק, אבל היום יוצאים התיעודים שמראים בעצם את הגבורה של אנשי כיתת הכוננות, אנשי כיתת הכוננות שלחמו שם במחבלים, ותכף תראו את הכמות הגדולה של המחבלים שהתקרבו לשם. 4 מאנשי הקיבוץ, מחברי כיתת הכוננות, נהרגו, ירון שחר, אופק הרזי, בועז אברהם ואורן גולדים, ותכף באחד מהתיעודים שם אתם תראו גם את טל חיימי, שאת הבשורה שהוא נחטף ונרצח, או שגופתו נחטפה לעזה, קיבלו בני המשפחה לפני שבוע וחצי, אז תכף תראו אותו, את טל חיימי, סגן הרבשץ, ואת ליאור רודייף, שגם הוא חטוף, שניהם שם, ליד הטנדר הלבן, יורים לעבר המחבלים, מנסים להדוף אותם, ובסופו של דבר, אנחנו לא רואים את ההמשך, אבל בסופו של דבר טל חיימי נורא וגופתו נחטפת. אני חייבת להגיד לך, איציק, שגם שרואים את זה היום, כל כך הרבה ימים אחרי, בדיוק, אתה נחרד, אתה מתכווץ כשאתה רואה את התמונות האלה. אתה רואה את כמות המחבלים, אתה רואה שם איזה מישהו שזורק רימונים, זה תמונות מדהימות, צריך לומר. ומצולם מקרוב. כן, אלה תמונות מדהימות, ואנחנו כל פעם מצטמררים, לא משנה כמה זמן עובר, מאז השבעה באוקטובר, שנחשפים שוב ושוב לתמונות האלה, של כמויות האדירות של המחבלים שזרמו לתוך יישובי העוטף באין מפריע. אז הנה, אתם רואים עכשיו שהמחבלים פשוט נמלטים מהירי של אנשי כיתת הכוננות, סרטונים שכבר הצלחנו לערוך, לעשות את הזומים האלה. הנה, המצלמות פשוט עוקבות אחרי המחבלים. ובאחת התמונות הקודמות גם ראינו, כמו שאמרתי, טל חיימי וליאור רודייף. טל חיימי, גופתו נחטפה, וליאור נחטף, אנחנו לא יודעים מה מצבו. אלה קרבות הגבורה של אנשי כיתת הכוננות, מצליחים להדוף עשרות מחבלים מהקיבוץ, בסופו של דבר נהרגים שם 4 חברי כיתת כוננות, 7 חטופים שמרביתם שוחררו, כמו שאמרת אורי, הגננת האגדית של... אבל הגברים עדיין שם. הגברים עדיין שם? כן. הגברים עדיין שם. כן, מיה ליינברג עם הכלבה המפורסמת, היא אחת החטופות והמשוחררות מניר יצחק. זה מצולם, איציק, ממצלמת אבטחה? כי זה נראה שונה. זה נראה כי מישהו מצלם. אנחנו בדרך כלל רואים את זה. כן, אלה מצלמות אבטחה קצת יותר משוכללות שיש להן, זה מצלמות שנמצאות גבוה על תורן, ואפשר לשלוט בהן מרחוק עם ג'ויסטיק ולעשות זום אין, זום אאוט. כנראה שמישהו שם תפעל את המצלמות האלה בזמן אמת כדי להבין איפה המחבלים, מה קורה, מה תמונת המצב, אתם רואים אותם. מחבלים על אזרחים, סנדלים. השעה אגב היא 9 בבוקר, גל ראשון של מחבלים הגיע ב7. לאחר מכן... שזה מדהים בפני עצמו. זה 9 כבר בבוקר. תראה איזה כמות של מחבלים. אני אגיד לכם עוד משהו מדהים, שגל גדול של מחבלים הגיע ב7 בבוקר, חברי כיתת הכוננות לא יודעים להסביר למה הם עזבו וחזרו אחר כך אחרי שעתיים.
אז זה מה שקרה. תראה מה קורה שם, הבחור באזרחי שראינו קודם, המחבל, כן? הוא הכין לעצמו איזו שורה של רימונים על הכביש. כן, וכל וככה מדי פעם זורק רימון לעבר כיתת הכוננות. ואנחנו רואים, פה כבר מסתובבים בתוך הקיבוץ המחבלים. אפשר לראות אותם, כן? הם הגיעו שם, אני מניח שבאירוע הזה, בהמשך, הם חטפו את המשפחה שהם חטפו. אגב, הבית היחידי שהותקף, הבית שממנו חטפו את המשפחה, שם הייתה מיה וקלרה וכל החבורה, חלקם עדיין חטופים, צריך לומר, כן. אז יש לנו עוד שני סרטונים, אני עברתי עוד שני תיעודים, נכון. חוץ מהתיעוד הזה שאתם רואים על המסך. אנחנו נראה אותם בהמשך, כן. כן, אז בתיעודים הנוספים רואים באמת, כי סיפרת על המחבל שמסדר שם את הרימונים, אז באמת רואים אותו משליך אותם ואת הפיצוצים והאש, אבל בשורה התחתונה, משפחה אחת שנחטפה, המחבלים לא הצליחו להיכנס לקיבוץ הזה ולבצע טבח המוני, ולאחר שהמחבלים האלה, החמושים, מצליחים להניס אותם משם, מגיעים הרבה מאוד בוזזים ומצליחים לגנוב הרבה מאוד ציוד מהקיבוץ. טוב, איציק, כמה שנראה את התמונות האלה מהשבעה לאוקטובר, כמה שנראה, אנחנו לא מצליחים לעכל אותם. באמת לא מצליחים לעכל אותם. זה פשוט מדהים. תודה, איציק, אנחנו מודים לך. תודה רבה. תודה רבה לך. תודה. עמיחי שטיין, מה נשמע? בסדר גמור. בוא נדבר על עסקה שלא נראית שבאמת הולכת ומתקרבת, להפך. בהחלט. חמאס מודיע בדקות האחרונות, לא תהיה עסקת חטופים, או לא, יותר נכון, לא יהיה שיח לעסקת חטופים, עד שלא יהיה סיום המבצע, סיום התוקפנות, הפסקת אש. את יכולה לבחור איזה קטגוריה שאת רוצה, אבל למעשה חמאס אומר, אנחנו לא מתכוונים לדבר על עסקת חטופים, עד שישראל לא נוצרת את האש. הם מכנים את זה סיום התוקפנות, אני לא יודע אם הכוונה היא סיום המלחמה, או איזושהי הפסקת אש, ואז שאפשר להתחיל לדבר. ובכל מקרה צריך לומר, על פי הוול סטריט ג'רנל, זה גם המסר שהוא עבר אתמול למצרים. נזכיר, איסמעיל הנייה ובכיר בג'יהאד האיסלאמי מגיעים אתמול למצרים, נפגשים שם עם בכירים מצרים, ועל פי אותו דיווח בוול סטריט ג'רנל, גם מעבירים להם את המסר הזה, שאגב, לא רק שלא יהיה שיח עד שלא תהיה הפסקת אש, אלא שהעסקה הזאת צריכה להימשך שבועיים מבחינת הפסקת האש, ובישראל מוכנים רק לתת שבוע של הפסקת אש. ולכן זה פערים דרמטיים, כמו שאמר לי אתמול גורם מדיני, חמאס מעלה כל הזמן דרישות חדשות, הפערים מאוד גדולים, אנחנו אפילו לא מתקרבים לאירוע שאפשר להתקדם ממנו הלאה, כי באמת הדיון הראשוני הוא בכלל איך השיח הזה אמור להתנהל וכמה זמן אמורה להימשך הפסקת האש, וזה עוד לפני שהגענו לשיח על איזה חטופים ישוחררו וכמה חטופים ישוחררו ומה המחיר שישראל תצטרך לשלם מבחינת המחבלים שישוחררו, איזה מחבלים עם דם על הידיים. כלומר, כבר הרעיון הראשוני של הפסקת האש, זה כרגע תוקע את כל האפשרות להגיע לאיזושהי עסקה. שוב, אני גם נוהג לומר שזה מה שנקרא אמת לשעתה. כלומר, זה נכון להרגע. זה לא אומר שמחר זה לא יכול להשתנות. ראינו בעסקה הקודמת עליות, מורדות. ראינו גם את הפעם הקודמת, לדוגמה, את הנשיא ביידן, מתקשר כמה פעמים. בדיוק, רציתי להגיד לך, ביידן בפעם הקודמת היה נשמע אופטימי יותר הרבה ימים לפני כן, ועכשיו נשמע אבל זה לא כשהוא אופטימי יותר. את ראית את ביידן מתקשר לאמיר קטר, ולמעשה נותן לו על הראש. הוא אומר, איך יכול להיות שאתם לא לוחצים מספיק על חמאס? איך יכול להיות ששום דבר לא קורה? והנה, אחרי שהיו את שיחות הטלפון הללו, כן, דברים זזו. עכשיו, עוד לא ראינו את ביידן מרים את הטלפונים האלה לאמיר קטר, אז יכול להיות שאם וכאשר זה יקרה, דברים בהחלט ישתנו, אבל לפחות כרגע זה בהחלט נראה מאוד רחוק, מאוד קשה. יש מי שיגידו היום אפילו פסימיות מסוימת שניתן להגיע לעסקה, אבל שוב, זה נכון להיום, נכון לשעה, 1:15. אוקיי? זה נכון לעכשיו, דברים יכולים להשתנות. בדיוק בגלל זה תישאר איתנו עד 3, אולי משהו משתנה. בהחלט, אני אתכן כמובן אם ישתנה. בואו נדבר עם כרמל דנגור, שלום כרמל. ברשימת השמות שהותרו לפרסום, 3 הרוגים, כולם בצפון הרצועה, צריך להגיד את זה, וצפון הרצועה, לפחות לכאורה, לפחות על פי מה שנאמר, זה אזור שצהל שולט בו. לא בדיוק. אוקיי. לא, זה מה שנאמר. לא, זה גם לא בדיוק מה שנאמר. מה שנאמר לפני כמה ימים זה שצהל בעצם השיג שליטה מבצעית על שתי שכונות. בהתחלה זה היה בית חנון ואחר כך ג'באליה. אבל צריך להסביר מה המשמעות של השגת שליטה. זה לא אומר שהשטח מטוהר לחלוטין ממחבלים. זה לא אומר שאין שם יותר התקלויות. אגב, אנחנו רואים גם בימים האחרונים שעדיין יש תקיפות מהאוויר, תקיפות אפילו די אינטנסיביות מהאוויר באזור.
באזור ג'באליה. מה שזה כן אומר, זה שצהל הצליח לשבור את המסגרת הגדודית של חמאס באזורים האלה. זאת אומרת שחמאס לא נלחם בנו בג'באליה ובבית חנון בצורה מסודרת. כל רגע, זה תכף נתייחס גם לתיעוד הזה. זה לא אומר שמחבלים לא צצים שם עדיין מכל מיני פינות, מכל מיני פירים של מנהרות. זה לא אומר שאנחנו לא נראה שם עוד התקלויות. אני רוצה להאמין שעם הזמן הן ילכו ויפחתו, אבל שוב, השטח הוא לא מתואר ממחבלים. פשוט כל מערך הפיקוד והשליטה של חמאס באזור הזה נפגע משמעותית. זאת אומרת, אני אגיד לך עוד משהו שאתה יכול ללמוד מהרשימה של הנופלים. זה מיחידות שונות, זאת אומרת, זה התקלויות שונות, זה לא אירוע אחד, זה סדרה של התקלויות. גם, ועוד נקודה שצריך להזכיר, זה שצהל דיבר על שני מוקדים בעצם שהושגה בהם שליטה מבצעית, בית חנון וג'באליה, אבל לצורך העניין בסג'איה זה לא המצב עדיין, ואנחנו לא צריך להזכיר כאן בפורום הזה את השורה הארוכה של התקריות הקשות שראינו בשבועות האחרונים בסג'איה. אז צפון הרצועה הוא עדיין לא בשליטה מבצעית מוחלטת של צהל, שכונות מסוימות כן, אבל גם המשמעות של המשפט הזה, זה לא אומר שאין שם יותר התקלויות עם מחבלים, זה פשוט אומר שהמחבלים הם כביכול יותר עצמאים, יש להם פחות קשר עם, עם המפקדים שלהם. התמונות של המנהרות, כן. שכן, תכף נוכל לראות הנה. אותן שוב. הנה. זה אולי ההישג הכי מרשים של צהל בכל העולמות האלה של התת קרקע, של המנהרות, מתחילת התמרון הקרקעי. שמעתי כל מיני כינויים למרחב הזה שאנחנו רואים, רובע הבכירים של חמאס, עיר טרור, הבור של חמאס. זה מושגים שאנחנו משתמשים בהם כדי להקביל למה שאנחנו מכירים אצלנו. זה בעצם בלב העיר עזה. זה מתחיל מתחת לכיכר פלסטין המפורסמת, ויש שם פשוט מערכת מסועפת של מנהרות, שאגב מחוברת גם לבית החולים שיפה. באיזה עומק זה? זה מגיע חלק מהפירים כאן, והמנהרות כאן מגיעים לעומק של גם 20 מטרים. יש כאן לפעמים מנהרות שיש להן שתי קומות. זה פשוט מחבר בין שורה ארוכה של גם דירות מסתור, גם לשכות של סינואר ושל אני, הצהל אומר את זה במפורש, גם חמלים כאלה ואחרים. יש שם לצורך העניין מתחת... אני חושב שזה אדום בנחל עוז, כן. יש שם לצורך העניין מתחת לבניין של אגודה. כן. שם מתחת לבניין של אגודה שאמורה להיות אגודת צדקה, יש שם פיר שמוביל לאולם תת-קרקעי בגודל של 150 מטרים. יש שם מנהרות של כמה קומות בעומק של עשרות מטרים, מנהרות שיש מדרגות שמובילות ביניהם, יש מנהרה שיש פיר של מעלית בעומק 15 מטרים בתוכה, ומדובר בעצם ברובע שממנו ניהלו בחירי חמאס, צמרת חמאס, את הלחימה בשלבי הראשונים, עד שהם ברחו, כך לפי הערכות צהל, לדרום, לאזור חאן יונס. ולכן הדבר הזה נמצא כרגע בשליטה של צהל. את יודעת מה מדהים בזה? שאני נזכרת בתמונות שדובר צהל פרסם בהתחלה מתחת לשיפה, כן, באילוסטרציה הזאת, ואת רואה שזה באמת קיים הדבר הזה, לא בדיוק במקום ההוא, אבל זה אכן קיים. זה נראה באמת, זה נראה מאוד מאוד דומה. וגם סביר להניח שיש עוד לא מעט מזה. כן. נכון, ואני מזכירה לכם גם את המנהרה הארוכה ביותר שנמצאה עד כה, זו שמתחילה מג'באליה ומגיעה עד בערך 200-300 מטר מהגבול, באמת באזור ארז. אז אנחנו באמת, צהל מביא הישגים מאוד מרשימים בתחום הזה של המנהרות, אבל נדמה לי שהסיפור הזה הוא עדיין רחוק מפיצוח, כי אנחנו עוד לא יודעים כמה עוד מנהרות, זה באמת רובע שממנו ניהלו את הלחימה, אבל כמה עוד מנהרות משמעותיות כאלה יש, אנחנו לא באמת יודעים. זה גם מראה לנו איפה הכסף הלך. אנחנו יודעים את זה כמובן, כן, אבל זה משהו ששווה להזכיר אותו בכל פעם, שאנחנו מדברים על המצב העגום של האוכלוסייה שם. ידענו כל הזמן, זאת אומרת, ידענו ועוד פעם ידענו ושוב ידענו, ואנחנו מכירים את זה וכמה פעמים אמרנו שזה שם, אבל לא פעלנו, כמובן. זה חלק מהעניין, דרך אגב. אבל גם הם, כמי ששלטו בשטח והיום אמורים לדאוג לאוכלוסייה המקומית, הם השקיעו את הכסף בזה. רק רציתי להגיד שהירי לעבר נחל עוז, סביר להניח מסוג'איה, הוא כמעט ודאי, כן? מסוג'איה זה סמוך גבול, ונחל עוז זה סוג'איה, פשוט, זה פחות או יותר אותו מקום. כן. כן. יואב בורוביץ', אתה נמצא בכיכר החטופים, שלום לך.
שלום שרון ואורי, צהריים טובים. 75 ימים לאחר השיבה באוקטובר וחטיפתם של כל כך הרבה ישראליות וישראלים לשבי חמאס, כבר יש עדיין יותר מ-120 חטופות וחטופים בשבי. אפשר לראות כאן בכיכר החטופים בתל אביב אנשים רבים נאספים ביום חמישי לקראת באמת הפעילות של סוף השבוע. במתי משפחות החטופים אומרים לנו שהם מתכוונים להגביר פעילות ולהגביר מחאות, והם גם לצד כל הפעילות שיש כאן בכיכר הם אומרים מדי יום תהיה הפגנה גדולה מחוץ לקריה בתל אביב. ראינו את זה כבר במהלך השבוע, וגם מתוכננת הפגנה כזו להיום בערב. אומרים לנו מהמטה, אנחנו ממתינים עכשיו למסע ומתן שיש בין ישראל באמצעות מתווכים עם החמאס. אנחנו מצפים לשחרור של עשרות רבות של חטופים. למעשה הם אומרים, אנחנו מצפים ודורשים את שחרורם של כולם. מודעים גם לעניין הזה שאם באמת תהיה עסקה, אז תהיה כנראה הפוגת אש לתקופה ממושכת. ומה שאנחנו שומעים ממרבית המשפחות זה שהן באמת מברכות על כך, הן רוצות את העסקה הזו, הן מבינות שאין דרך למעשה להחזיר כל כך הרבה חטופים הביתה לישראל ללא עסקה שכזו. והם אומרים שאם לא תהיה עסקה, הם רק מתכוונים להגביר את הלחץ ולהגביר את המחאה. זה מה שצפוי, כי עדיין מדברים על מסע ומתן, אבל העסקה עדיין לא נראית, כלומר עדיין לא מסוכמת עסקה, ולכן המחאה צפויה להתגבר. הם אומרים שהם עדיין לא החליטו על מי יהיו הדוברים המרכזיים במוצאי שבת, בעצרת הגדולה שמתכננים כאן לכיכר החטופים, אבל אומרים לנו כל הזמן, אנחנו רק מתכוונים להמשיך במחאה ולהגביר את הפעילות, כיוון שעדיין יותר מדי חטופות וחטופים, למעשה הרוב הגדול, עדיין לא שב למדינת ישראל, למשפחות שלהם. טוב יואב, תשוב ותעדכן גם בהמשך, ואנחנו רוצים להגיד שלום לדקלה אהרון שפרן, היי דקלה. אבל מי שרוצה יאללה קדימה זה כמובן בן גביר, שבא לקבינט ואומר די כבר עם ההנחות וכל הדברים, להתקדם. כן, ובן גביר... הגנרל בן גביר צריך לומר. בן גביר גם אומר היום שמי שמתכוון לעצור את המלחמה לפני שחמאס הוכנע ולפני שהחטופים חזרו הביתה, בעצם היעדים המוצהרים של המלחמה, שיביא בחשבון שעוצמה יהודית לא תהיה איתו. כן. ובן גביר גם בא ועוקץ ככה את קבינט המלחמה ואומר שעצם הרעיון הזה של הפסקת הפעילות בלחימה, במערכה, הוא רק מדגים עד כמה הקבינט המצומצם, קבינט המלחמה הוא לא רלוונטי, וחייבים להחזיר את המושכות לידיים של הקבינט המורחב, הקבינט המדיני-ביטחוני. הוא רוצה לנהל את המלחמה? הוא בעצם מדבר, הוא בעצם אומר, אם אתם חושבים עכשיו לעצור, כנראה שאתם לא מבינים על מה אתם מדברים. ומה שהוא אומר הוא מעניין מכמה בחינות. השבוע גורמים בסביבתו של בן גביר אמרו, נתניהו צריך לבחור, זה או הדרך של גנץ או הדרך של בן גביר. ואם נתניהו יבחר בדרך של גנץ, אנחנו לא נהיה שם. אלה איומים שאנחנו שומעים כבר כמה שבועות מצד השר לביטחון לאומי, והוא לא סתם משמיע אותם. כן. הוא השמיע אותם גם בהקשר לאישור הכנסת הדלק, וגם בהקשר להעברת הכספים של הרשות. ובעצם בן גביר מאותת שוב ושוב ואומר, אני עוד מעט אולי לא אהיה כאן. כשהוא בעצם מציב את עצמו כסמן הימני ביותר בקואליציה. זה מה שנקרא איתות לאדון נתניהו. אבל צריך להגיד שיכול להיות שהאיתות הזה הוא לא לגמרי עם אקדח ריק, אם מותר להשתמש בדימוי הזה. מכיוון שההנחה היא שאיתמר בן גביר באיזשהו שלב ירצה לפרוש מהקואליציה. השאלה היא מתי, והשאלה היא גם אם הוא יעשה את זה לפני שהוא יוכל להציג נדוניה. אם הוא יוכל לבוא ולומר, יש לי את ההישג הזה, אני הקמתי כיתות כוננות, אני חילקתי נשקים בשיעורים כאלה וכאלה. אנחנו עדיין לא נמצאים שם, אבל האיתותים האלה של השר בן גביר הם לא מפסיקים להגיע. אבל מה האינטרס שלו לעזוב בשלב הזה? כרגע באמת אין לו אינטרס לעזוב. השאלה היא, תראה, אנחנו נמצאים עדיין בשלב העצים של המלחמה. ברגע שנגיע לשלב הפחות עצים המתמשך, כפי שאנחנו שומעים ומדברים, זה נגדו. שהוא לא תמך, לא סוגע. כרגע ההנחה היא שהוא לא יעשה את זה, אבל זה... כל האינטרסים לפרוש עכשיו מהממשלה. הוא רואה שכמה שהוא יותר מתנגד והוא אופוזיציה לממשלה, הוא מתחזק. הוא מדבר על הבייס שלו, חבר'ה. הרי לעשות מה שהוא לא יודע, לדבר הוא יודע. אז הוא משתמש בדיבורים האלה כדי להשיג יותר תמיכה בבייס. צריך להגיד, פונה לקהל מסוים. וכדאי להזכיר. מי שמציב לקהל שלו, עליו הוא מדבר, לא מעניין אותו משאר המדינה. בהמשך הדברים של דוב, אם אנחנו מסתכלים על הסקרים בשבועות האחרונים, באופן מאוד ברור,
השר בן גביר הולך ומתעצם, והשר סמוטריץ' לעומתו רק הולך ומתרסק אל מתחת לאחוז החסימה, לפי הסקרים. אז בוא נגיד באמת שלום לדוב אלבוים, שנמצא פה. שלום, תודה שבאת. שלום לתת אלוף במילואים רחל דולב. שלום, תודה. וגם לליאור וינטר, שמצטרף אלינו. טוב, אנחנו תכף נדבר, אבל נצא קודם. הפסקה. הפסקה. מיד נמשיך. הערב זהו זה וכן אחרת, אורח מיוחד רמי קליינשטיין. איך היה השבוע שלכם? חרה. שמעת שיש ליגה ערבית? נו. נסראללה, חמיני, גרגמל, שרדר, כל הרעים. נו. מפגשים שם. טלטלון, ניתן לי להכניס אותך לעולם הכסף הגדול, בבקשה. אז מתי תמשיך לספר בדיחות בטלוויזיה? בוא, צריך לגדול. בוא איתי לאקזיט של החיים. אני איתך. אתה נכנס איתי שותף בחאן יונס? בוא נשמע. מה שתגידו, הערב אחרי זה וזה. אנחנו כאן. רגעים של שמחה אדירה, הם בבית, הם הגיעו אלינו. לצד הקלה יש גם לא מעט עצב. לאבא, גאים בך וסומכים עליך. מה הדבר הראשון שתגיד לה כשתפגוש אותה? אני לא אומר לה, אני מנשק אותה דבר ראשון, מחבק אותה. בכיתי בפנים וצחקתי על זה וחיפשתי אבא, תודה שצלת לי את החיים. את הכוכב הכי זאת המנהרה. ממש מתחת לבית החולים. לא חשבת שנגיע למצב כזה. אנחנו נמצאים כאן לתוך רצועת עזה. אהלן, אדון גואטה. אנחנו בערב דרמטי ומרגש מאוד. תודה שחזרתם, תודה שנשארתם. כל מה שאנחנו עוברים, קצת אפשר להכניס את זה חיוך. זה כן, מצב נכון עכשיו, כן. כן, הנה התמונה לפניכם, אז קיבלנו רשימה ארוכה של התראות, כולל ראשון לציון הכי צפוני שיש, אזור השפלה, לחיש, אשדוד, אשקלון. חבילה שלמה של ירי שחמאס מבצע, 1.5 עוד מעט אחרי יומיים פחות או יותר של הפסקה. הנה חמאס שוב מראה את יכולת הירי שלו. אנחנו כמובן מחכים להתעדכן, לראות מה קורה. זה לוקח קצת זמן, עד שנקבל את העדכונים. מה שאנחנו רואים זה עזה. מעניין מאיזה אזור הם ירו. זה קשה לדעת, אבל תראי, אם זה האזור הזה, סביר להניח, אני יודע שיש ירי מצפון הרצועה, זה אמרו לי חיילים, שירי מצפון הרצועה נמשך כל הזמן, של רקטות. הם רואים את הרקטות, יודעים, אבל זה מלמד על משהו. זאת אומרת שבצורה כזאת או אחרת, כל המכניקה הזאת של החמאס פועלת. אי אפשר להתווכח עם זה. הם מוציאים רקטות, מעבירים רקטות, נכנסים ויוצאים לצערנו. וזה בדיוק מה שהם רוצים, שאנחנו נבין. כן, נכון. ברגע הזה. אבל אין, נורית יוחנן, שלום. אנחנו רואים את הפעילות של חמאס, ידענו מראש, שגם אי אפשר לנטרל את זה לגמרי, בטח לא בשלב הזה. נכון. תראי, הסיפור לגבי ירי הרקטות הוא כמובן מה שהיינו רוצים לראות אותו מסתיים כמה שיותר מהר, אבל קודם כל באמת עד שצהל לא שולט בכל נקודה, ודאי לא בדרום הרצועה ששם לא מתקרבים לשליטה מלאה, בטח לא במרכז הרצועה, מחנות המרכז, יש עוד הרבה אזורים שצהל לא שולט בהם, אז משם אפשר לראות רקטות ולראות רקטות גם ארוכות טווח יחסית כן, אבל שמגיעות. אבל סביר שיש שם אשקלון דרום וזה ירי מצפון הרצועה. נכון, זה סביר. וגם מה שאמרת כן. שגם מהצפון אני ראיתי בעיניים, וגם אני רוצה לומר, אפילו ללכת קצת יותר מאוחר, גם ביום שאחרי,
אנחנו שוכחים, אבל גם כשצהל הייתה לו פחות יותר שליטה ביטחונית מסוימת ברצועת עזה, אני מדברת על לפני ההתנתקות, גם אז ירו רקטות. כי כדי לראות רקטות יחסית קצרות טווח, לא צריך הרבה טכנולוגיה. זאת אומרת, צריך צינור וחומר נפץ, ולמצוא איזו פינה שבה אפשר לראות אותם. גם מצאו בתוך המנהרות עצמם, נכון? נכון. כלומר שהם יצאו. לכן הסיפור הזה של הרקטות, גם ודאי הקצרות טווח, אבל גם הארוכות טווח יותר, יהיה עניין לא של שבוע, שבועיים, לסיים את הירי עליהם, עד שבאמת צהל ישלוט בכל מקום, לא צריך למצוא את כולם, אבל יהיה מספיק יציב ברצועת עזה כדי לוודא שלא נורות רקטות. ובואי נחזור באמת על הנה, עוד מתח אחד, אור יהודה, זהו, בית דגן, חולון, גבעת שמואל, רמת גן. הרצליה. הנה, גם פה. גם אצלנו לא. לא, זה מישהו מכם. אז אתה מישהו מכם שם. זה אצלי בבית. זה אצלך בבית. זה אצלך בבית של... המנקה ברח. זה הדבר שהכי לא עושים, אם זה פתוח. אני מאחה. אז לא להלחיץ פה את כולם. אוקיי, אבל הנה, אנחנו מקבלים כאן ממש ירי לרעננה, ראיתי שם רשימה סלמה. כן, כל השרון. תראו, אנחנו... חייבת לומר, אנחנו לא יודעים... עוד השרון, רעננה. למה, זאת אומרת... אנחנו גם לא יודעים כמה כלים נורים. אנחנו יודעים שיש ירי לכיוונים האלה, לא יודעים כמה, לא יודעים... כן, יכול להיות כלים בודדים גם. כן, צריך להגיד, יש פה תזמון, אתה חושב, כל איזה מעניין, קצת חריג, אחרי זמן, לא קצר אחרי הודעה של חמאס, שבעצם שמה סוף, לפחות רשמית, לכל דיבורי המסע ומתן. תזמון לא מקרי. כן, התזמון הזה קצת מעורר חשד שיש פה ניסיון להעביר מסר גם באמצעות רקטות, ולא רק ב... הודעות הרשמיות. גם המסה, כן, זאת אומרת, אתה רואה שהם חיכו, ארגנו, כן. ויורים עכשיו בצורה מסיבית. זה חלק, זה מאוד מאפיין את החמאס, אגב, לעשות את זה, לאסוף, לחכות, ואז לבצע. אבל בואי נחזור, נוריד, באמת על אותו מסר שמעביר החמאס, שאומר, לא, אני, אתם לאותים לעסקה, אותי זה לא מעניין בכלל, מבחינתי, עסקה רק ברגע שהמלחמה מסתיימת. נכון, בעצם ההודעה החריגה הזו שיוצאת בכלי התקשורת של חמאס לפני ממש כחצי שעה, בעצם אומרת, יש הסכמה לאומית פלסטינית שלא מדברים על השבועים, ככה נאמר שם, ולא מבצעים עסקאות לחילופי שבועים, אלא לאחר הפסקה כוללת של התוקפנות. בתרגום לעברית שלנו, בעצם העמדה המלאה, הכוללת של כולם, כולם, היא שלא נעשה פה עסקאות לשחרור חטופים, אלא עם סיום המלחמה. זה מה שחמאס אומר. זה מעניין, מילים שככה תפסו לי את העין בהודעה הזו, זה הסכמה לאומית פלסטינית, כי אנחנו יודעים, גם מפרסומים פה וגם מכלי תקשורת, שיש חילוקי דעות בתוך חמאס לגבי השאלה הזו. זאת אומרת שהיו דיווחים על זה שסינואר סירב לעסקה, אבל מצד שני, אסמאעיל הנייה נפגש במצרים כל מיני אנשים. כלומר, ראינו קצת חילוקי דעות או רמזים לחילוקי דעות בתוך חמאס, ופתאום יוצאת הודעה כזו של חמאס, אומרת, שום דבר, העמדה היא ברורה, העמדה היא מאוחדת, וכולנו מסרבים לזה. זה משהו שלחמאס, לטעמי, יכול להיות שאנחנו נתבדל, אבל לחמאס יהיה קצת קשה לרדת ממנו. בסוף אם הוא מפרסם מודעה כזו, לא ברור אחרי זה הוא כן יוכל לעשות עסקה לשחרור חטופים עם הפוגה זמנית, שאחרי זה ישראל תחזור להילחם. זה כן נראה עמדה שיהיה קשה לצאת ממנה, זו העמדה שבחמאס בוחרים לפרסם, אני מניחה שהם מבינים את ההשלכות של הדבר הזה. ליאור דיבר מקודם עמיחי על עצם העובדה שבעסקה הקודמת, באו לארצות הברית, באה לקטר ואמרה, חבר'ה, תעשו פה משהו. איפה ארצות הברית עכשיו בתוך העניין הזה? קודם כל, ארצות הברית שוקעת לתוך חופשת הקריסמס, אנחנו יורדים מהרדאר, לטוב ולרע. כרגע פחות מעניינים את האמריקאים. בלינקן אמר אתמול שהוא שומע הרבה קריאות, אמר פומבית, הוא שומע הרבה קריאות להפסקת אש, הוא לא שומע אף אחד שקורא לחמאס להיכנע, הוא לא שומע אף אחד שאומר שצריך לשחרר את החטופים. וצריך להגיד רגע, בזום אאוט מאחורה, אני יודע שהדיון בישראל זה, הם רוצים מדינה פלסטינית או לא, אבל אם לוקחים רגע הצד אחורה, רואים שהיחסים פועלים במתווה הכי אידיאלי שיכול להיות, שזה ממש מוגדר, שאין ריבים פומביים בינינו, אומרים הכל בחדרים, אין הפתעות. ארצות הברית מספקת לישראל נשק כדי לשמור על היתרון האיכותי, וכמובן וטו במועצת הביטחון. אנחנו רואים את אמריקה מאוד איתנו בצורה הכי... לא יכולנו למצוא עכשיו פרטנר טוב. ממש, ואני שם אחורה אפילו את מה שלזכור לביידן, את הנאומים שלו, ואת האמירה, ואת הקו האדום, ואת המשחטות, ואת הצוללות. וצריך גם לומר עוד משהו. בריטואל בין ישראל לארצות הברית, מתי שנוצר אמון כזה? הרבה פעמים ישראל ניגשת לארצות, מסוגלת לגשת לארצות הברית ואומרת, תראו, זה מה שאני צריכה. אני צריכה מספר שבועות, ובתום התקופה הזאת, ואז אמריקה שואלת, מה אתם רוצים בסוף? ואז הנה משהו שאנחנו יכולים לחיות איתו, אמריקה לוקחים את זה, שמים סרט אמריקאי ומגישים את זה לזירה הבינלאומית. זאת אומרת,
הרבה מהשיח שמתרחש עכשיו יכול להיות שהוא גם חלק מאיזשהו ריקוד שהוא מוסכם. ברור שאמריקה רוצה היום שאחרי, ברור שהיא רוצה לראות הרבה נזק אגבי, כן. גם ערכית וגם בגלל שדיפלומטית זה לא נכון, וגם כמובן לא רוצה להתקע עם החשבון. כן, בוא נגיד רק בדיווחים שאני מקבל כאן, איציק זוארץ מדווח על 20 רקטות שנורו במטח הזה. כתבים שלנו שבזורים בתל אביב, כן, כמובן בשעות האלה מדברים על מטח כבד, שומעים שם לא מעט יירוטים בדקות האחרונות. אז זה הזמן לעבור לאיוב בורוביץ', כן, בוא נעבור לאיוב בורוביץ' שנמצא שם. יואב, אנחנו איתך. הוא עדיין במוחב מוגן, בסדר גמור, ככה צריך להיות. מסוים, טוב שאת השם. ואנחנו, מה שאנחנו רואים זה השמיים של תל אביב. יש, היו עירותים, אנחנו חייבים להגיד. קצת קשה לראות אותם במזג אוויר הזה, אבל זה המצב. כן, שומעים אותנו? כן, שומעים אותך, יואב. מדבר איתנו. יואב. כן, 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 אנחנו בתל אביב, וכאן שלפני דקות ספורות היו אזעקות כאן באזור, בתל אביב, גם סביב תל אביב, רמת גן, הרצליה, רמת השרון, גני תקווה ועוד יישובים. גם שמענו כאן הידי יירוטים מאוד חזקים, וגם בקריזה אמרו שיש שברי יירוטים, יש סכנת שברי יירוטים כאן בסביבה. אז כולם כאן הגיעו לאזור המוגן, אנחנו בכיכר החטופים, היכן שבאמת יש הרבה מאוד אנשים, לא ציפו לאזעקה הזו בחצי היום. גם עכשיו אפשר לשמוע כאן את הקריזה. מה אומרת הקריזה? שימו לב, הקריזה אומרת שברי יירוט לא לצאת מהאזורים הממוגנים. יפה, יפה. רק נוסיף, יואב, שהדס גרינברג מדווחת שהיו 18 יירוטים. זה אומר שבאמת צריך לחכות. מלא תפקידו של גילי שנר. כן, אז זה גם מתאים לי מה שאמר איציק זוארץ, שראה 20 רקטות בדרך, זאת אומרת, השיגורים. כן, זה מתח כבד, צריך לומר. הצטברות של ירי, זה כנראה פטנט ידוע של חמאס. אבל טוב מאוד שאתה עדיין במרחב המוגן, כי זה בדיוק מה שצריך לעשות. כן, כן, יואב. כי היירוטים האלה יכולים להיות מאוד מסוכנים גם הם. יואב, כן. כן, אז אנחנו כמובן כאן במרחב המוגן, ובאמת צריך להבין שיש הרבה מאוד אנשים כאן, שבאמת המרחבים המוגנים נמצאים כאן באזור המוזיאון, ובספריית בית אריאלה, ומסתובבים כאן גם שוטרים שאומרים לכל האנשים להגיע לאזורים הממוגנים כאן בתל אביב. אבל העירותים הם לא רק באזור תל אביב, אלא גם סביב העיר, בפרברים, גם שם נשמעו אזעקות. אנחנו מדברים ממש על ה-10 דקות, 15 דקות האחרונות, אנחנו עדיין לא מדווחים על נפילות או על נפגעים חלילה. אנחנו כמובן נמשיך לעדכן, לצבור עוד אינפורמציה, אבל בינתיים כל האנשים מתבקשים להיכנס לאזורים ממוגנים, כיוון שבקריזה אומרים שיש שברי עירותים. כן, לא, אבל אנחנו רואים את העירותים, זה קצת כן, מוקדם יותר, כן. ממש אפשר לראות עירותים רבים בשמיים כאן מעל כיכר החטופים, כאשר הקריזה, והיינו כבר כמה פעמים כאן בזמן הזקות, ולא שמענו קריזה שאומרת שמזירה משברי העירותים, שגם כן יכולים ליפול, ולכן זה הופך את זה כמובן ליותר מסוכן, ולכן דורשים כאן מכל האנשים להיכנס למרחבים המוגנים. יש לא מעט אנשים, בסוף השבוע אמורים להיות אפילו יותר אנשים כאן. רק בואו נזכיר שוב שגם בהמשך היום מתוכננת הפגנה גדולה מחוץ למחנה הקריה, מחוץ למפקדת הצבא, כיוון שמתי משפחות החטופים רוצה להגביר את הלחץ, רוצה ליצור הפגנות מחוץ לקריה, בנוסף כמובן לפעילויות כאן בכיכר החטופים. אבל אין ספק שאם יש מתחים לכיוון תל אביב, אז הדבר הזה יכול גם לשנות כאן את התוכניות של המפגינים, כיוון שהבטיחות היא מעל הכל. כן, טוב, יואב, תמשיך, כשתצא, נחזור אליך כדי שתחזור ותעדכן אותנו. אנחנו רואים את התמונות, צריך להגיד, זה ירי לעבר המרכז רחב, ראינו מוקדם יותר, כן, ירי לעבר הצפון, ראינו שורה של אירועים של ירי לעבר הצפון, אנחנו מקבלים כאן כל מיני הודעות שהצפון שם בסוג של מתח גדול שם בשעות האחרונות, וגם לעבר עוטף, צריך לומר, גם לעבר עוטף עזה, כל הזמן, כמעט בלי הפסקה. זאת אומרת, יש משהו שונה בבוקר הזה יחסית לימים הקודמים, שהיו ימים שקטים יחסית, עם תחושה שיש מסע ומתן והתקדמות לקראת תפוגה. אני חושבת שזה מתחבר היטב לדברים, נורית, שאמרת קודם לכן, שזה העברת מסר ברור לישראל, בהמשך לדברים שנאמרו לגבי העסקה, מבחינתנו לא ממשיכים, אנחנו מבחינתנו ממשיכים בלחימה, וזו הדרך שלהם להעביר את המסר. כן, ותראו, גם כשדובר על חילוקי דעות, אז דובר על זה שמי שבאופן קצת מפתיע ובשונה מהעבר, מי שלפי הדיווחים רצה
רצה להתעקש ולהמשיך להילחם זה מי שנמצא בתוך עזה, יחיא סנוואר והזרוע הצבאית, שהם אלה שבסופו של דבר אחראים על שיגור רקטות. זה פחות ברזולוציות של מנהיג חמאס יניה בקטר. ולכן אפשר לשער שיש פה איזשהו קשר, זאת אומרת, גם כי זה לא ירי ככה ספורדי, וזה לא לעוטף שגם הירי הזה התמעט בימים האחרונים, אבל עדיין נשאר, זה איזשהו עברת מסר מסוג אחר. אני לא מומחה צבאי, אבל יכול להיות שהדברים, המתח הגדול הזה קשור גם למערכת מזג האוויר שנמצאת עכשיו. כן, יכול להיות. כי הם בעצם יכולים להתקדם עם המשגרים בצורה יותר חופשית, כי לא רואים אותם כל כך טוב מלמעלה. וזה מגביל את היכולות של הלוויין ושל חיל האוויר, וזה דווקא זמן שהם מנצלים אותו להתארגנות. הנה, אנחנו רואים עכשיו את התמונה, זה מצטרון. ראינו את זה גם במערכות בזג האוויר קודמות, שדווקא אז היו מתחים מאוד מאוד גדולים. כן, אנחנו רואים. אני אגיד לכם שזה עננים בינוניים, מקבל... זה כיסוי רחב של עננים. חלק מהסיגנט לא מגיע דרך העננים כן, האלה. כן, כן. הנה, התמונות מכפר עזה, אנחנו רואים את השיגורים. אפשר לראות באוויר את שיגורים, תכף תוכלו גם לראות את זה. יש לנו גם את איציק זוהר. איציק זוהר, רצית לנו על הקו? כן, כן, איציק. כן, אז אתם יכולים לראות עכשיו את השיגורים של הרקטות, מה שמגבול הרצועה. אני מבין שהיו כ-20 שיגורים לעבר אזור המרכז. מאיפה? גם לאשקלון וגם לאשדוד, אזורים שלא ראינו, לא שמענו הרבה מאוד זמן אזעקות בהם. תל אביב אומנם זה היה ביום שני, לפני 3 ימים, אבל אשקלון שבוע וחצי שלם של שקט, מתח די משמעותי של חמאס, לא ראינו 20 רקטות שמשוגרות ברגע אחד, גם את זה לא ראינו כבר הרבה מאוד זמן, וכמובן שזה מגיע אחרי כמעט שתי יממות של שקט, אבל ראינו את הדפוס הזה של חמאס בשבועות האחרונים, נכון. יום של מספר חד ספרתי, ואז יום שיורים בו לתל אביב, וימים של כמעט 100 רקטות, כנראה שהם רוצים לייצר אפקט מסוים, ולכן מעדיפים לרכז מספר גבוה או כמות גדולה של מתחים בימים מסוימים. הם כנראה לא מסוגלים לעשות את זה מדי יום ביומו. לגבי המתח הנוכחי, לפי מה שאני מבין, אין נפגעים. לגבי הנזקים, נערכות סריקות בשלב הזה, באשדוד הרבה מאוד רציסים שנפלו באזורים בעיר. זה מה שאנחנו יודעים לגבי המתח הזה כרגע. וכמובן שהמסקנה הברורה היא שאסור להיכנס לשעננות. יש אנשים שחשבו שזהו, נגמרה להם התחמושת, הם לא יראו יותר, הם כבר לא יראו כמעט יומיים, אולי יהיו רקטות רק פצמרים לאזור עוטף עזה, וממילא אין שם אנשים. אז הנה אתם רואים שהם מסוגלים לראות גם לטווחים רחוקים, גם לכאורה כשנראה שכוחם כבר לא קיים, זה קורה, ולכן אסור לשמור על שעננות. אנחנו יודעים שהחזירו את הלימודים בהרבה מאוד מקומות, גם באשקלון, והרבה מקומות הפכו לירוקים, אירועים גדולים. בכל זאת צריך לשמור על ערנות, כי הנה לפעמים יש מתחים גדולים כאלה. טוב, איציק, אתה כמובן תשוב ותעדכן אותנו, זה הירי לעבר המרכז. שוב, יש סריקות באזורים שונים, לוקח זמן עד שאנחנו מקבלים תוצאה ממשית, כן, ברורה. של ירי בהיקף כזה, אנחנו נמתין, אנחנו לא מבחים. יואב בורוביץ' מדווח לנו שהכריזה ששמענו אותה מקודם אומרת להישאר במרחב המוגן, מציינת כרגע שזה חזרה לשגרה. אז זה גם כן... כן. זה בטח של הקריה ממול, הם בכיכר החטופים, והכריזאים מהקריה. יכול להיות. רחל, אבל אנחנו לומדים באמת שלא יעזור כלום, אנחנו בתוך המלחמה, וגם העורף עדיין בתוך המלחמה לגמרי, לא רק מי שנמצא בחזית. אנחנו במלחמה, וזה לא נפסק. כל עוד חיילינו לוחמים, ומאות אלפי חיילים במילואים, ו-150 אלף איש מפונים, אז הלחימה עצימה היא בעזה, אבל הלחימה היא בכל רחבי ישראל. הנכד שלי בן שנה וחצי בגן בתל אביב, צריך לרדת הבן במילואים בצפון. אנחנו במלחמה, אף אחד שלא ישלה את עצמו שאנחנו חוזרים לאיזושהי שגרה. אם אתם זוכרים, ג'ורג' בוש אמר, אחרי נפילת מגדלי התאומים, לכו לקניות. כן. אז גם אצלנו יש שלטים כאלה בתל אביב, תחזירו את הכלכלה. אז מנסים לחיות, ללכת אולי לקונצרט. אני עוד לא מסוגלת לעבור שם בכיכר בכלל, שלא לשמה. אבל אנחנו במלחמה, נקודה. בוא נחזור ליואב בורוביץ', נמצא שם בכיכר החטופים. יואב, אנחנו איתך, יצאת מהמרחב המוגן.
ספר. כן, אורי ושרון, אפשר כבר לראות מאחורינו אנשים שיצאו מהמרחב המוגן, כי לפני שתי דקות הייתה קריזה של חזרה לשגרה כאן בתל אביב. אנחנו גם מדווחים על ידי כוחות הביטחון שאין אירועים חריגים. אלה כמובן חדשות טובות, אנחנו לא מדווחים על נפילות או באמת פגיעות יוצאות דופן מהמתח האחרון, למרות שהוא היה מתח נרחב לבאמת אזורים רבים כאן באזור המרכז, בגוש דן, ערים רבות שבאמת היו תחת המתח הזה, אבל בינתיים אנחנו לא מדווחים על אירועים חריגים. צריך לומר שכבר זה לא פעם ראשונה ולא פעם שנייה שבערך בשעות האלה בחצי היום תל אביב מטווחת, למרות שזה לא קרה כאן בימים האחרונים, ובטח שלא שמענו כאלה קריזות כאן, שבאמת היה אפשר לשמוע אותם בבירור רב, בכל רם, על סכנה של שברי עירותים. כלומר, מטילי העירות שנורים באמת על הרקטות, מהשברים שנופלים, אנחנו יודעים שפעמים רבות דווקא השברים האלה הם אלה שגורמים לנזק רב. ראינו גם לפני שבועות ספורים ביפו מפגעים משברי העירותים, אבל לעת עתה חדשות טובות, אנחנו לא מדווחים על אירועים חריגים. אנחנו כמובן נמשיך להיות כאן ולדווח גם מההיבט הביטחוני וגם מההיבט של מה שקורה כאן בכיכר החטופים, כאשר אנשים רבים כאן נאספים להביע תמיכה במשפחות החטופים, גם כאן וגם מחוץ למחנה הקריה, היכן שבשעות הערב מתוכננת הפגנה להחזרת כן. כל החטופים בחזרה לישראל. כן, תודה. יואב, אני תודה מציע לך. עוד להמתין עם השורה התחתונה של המתח הזה. זה עדיין נמצא בסוג של בדיקה בכמה וכמה אזורים, וגם אנחנו מדברים על היקף גדול של שטח. בוא וגם 18 יירוטים, נכון. והרבה פעמים יש את הנפלים שיורדים מהיירוטים האלה, צריך להמשיך כן. ולהמתין. נורית יוחנן, דיברנו קודם לכן על הגזרה הצפונית, שהיא לגמרי לא שקטה, וגם חיזבאללה לוקח אחריות על... נכון, שלו. אנחנו בשעות הצהריים, וחיזבאללה קיבל אחריות כבר על כמה וכמה פעולות, ארבע, כשהאחרונה שהוא קיבל להם אחריות היא באמת גם כן ירי רקטות לאזור גבול הצפון. אנחנו באמת רואים, היום הזה הוא חריג אחרי המתח הכבד למרכז, אבל האמת היא שבימים האחרונים, מבחינת כמות פעולות, מסתכלים על ירי רקטות, הגזרה הצפונית הייתה בעצם יותר פעילה מאשר בעזה. כלומר, גם מבחינת כל מיני ניסיונות שחיזבאללה עושה, גם בשבועות האחרונים, גם כלי טייס בלתי מיושים, גם רקטות, וגם מבחינת ההצהרות. כלומר, חיזבאללה ממשיך מבחינתו, גם באופן פומבי, לאיים, להגיד שישראל פוגעת בלבנון, והוא ככה נדרש להגן עליה, ועוד דיבורים כאלו. כשבמקביל יש ניסיון שבלבנון הוא קצת אחרת כן לנסות ולסיים את הסיפור בחזית הצפונית בעניינים, בפתרונות דיפלומטיים, אפשר לקרוא לזה, היו כל מיני דיווחים על כל מיני הצעות, כולל גורמים כמו צרפת שמנסים להציע הצעות, אבל כרגע המצב הוא פשוט שחיזבאללה יורה. ישראל, עד כמה שאפשר לראות, בעיקר מגיבה, לפעמים גם פועלת מיוזמתה בגבול הצפון, אבל בגדול כן, אנחנו רואים את העצימות הזאת ממשיכה. גם חברי הסנאט הצרפתי איכשהו נמצאים בביקור, כאן ראיתי פשוט עדכון שלך. בהחלט, ממש לפני זמן קצר אנחנו מקבלים עדכון על כך שנשיא הסנאט הצרפתי וגם חברים מהסנאט נמצאים בביקור בארץ, והם היו בזמן האזעקות שנשמעו בתל אביב, הם בדיוק היו בפגישה עם ראש האופוזיציה לפיד. בסביבתו של לפיד מתארים שהם בעצם היו צריכים לעצור את הפגישה, ללכת ולגשת למרחב מוגן, והם גם אמרו שראש האופוזיציה לפיד אמר לנשיא הסנאט, זאת דוגמה קטנה למה שאנחנו עוברים כאן בחודשים האחרונים בישראל. כן, כרמל, אני רואה שיש דיווח שהמתח הזה הגיע מצפון הרצועה, זה לא מפתיע, המתחים לכיוון הזה של תל אביב, הרצליה, לא, אפשר לראות תל אביב, שרון, גם מחאן יונס ואזורים האלה, אבל דווקא הקרובים יותר, אשקלון וכל המקומות האלה, הם בדרך כלל נורים מצפון הרצועה, זה ככה, זאת אומרת. אני, אין לי אימות למאיפה המתח הזה הגיע, אבל בכל מקרה, אם זה אכן מצפון הרצועה, זה לא מפתיע. כל הסיפור הזה של משגרים ובורות שיגור, הוא איזושהי בליינד ספוט מבחינת המודיעין הישראלי. זה תמיד היה ככה, כמו שנורית תיארה מקודם, זה באמת מאוד מאוד לא מסובך לפתוח עמדה כזו ולשגר רקטות. גם ראינו את המשגרים, ראינו את המשגרים, ראינו איפה הם מסתתרים ליד גני משחקים או דברים מהסוג הזה. יש המון כלי טייס שנמצאים כל רגע נתון מעל שמי הרצועה.
עכשיו, ואני מניחה שברגע שמזהים שיש שיגור מנקודה מסוימת, מעמדה מסוימת, אז כמובן תוקפים ישר את הנקודה ממנה בוצע השיגור, אבל נקודה אחרת צצה תוך מעט מאוד זמן, ולכן הסיפור הזה של הירי הרקטי צפוי עוד ללוות אותנו למשך לא מעט זמן לאורך כל המלחמה הזו. כן, אנחנו רוצים עכשיו להגיד שלום. כדה, מסתכל קצת על מה שאנחנו מקבלים. יש כל הזמן דיווחים על רסיסים שנמצאים, וכאן ושם, לא ממש, בשטח גדול. אולי גם נוכל להראות עוד מעט חלק מהתמונות האלה. כן, כי זה הרבה מאוד עירותים באמת. אז רסיסים במקומות שונים בארץ. מטוס נוחת תוך כדי העירותים, גם זה אחד הדברים. בואו נקווה שעוד מעט נוכל להראות את כל הדברים האלה. כן. נגיד שלום לרוני רביב, בת משפחתו של אברהם מונדר. ששבוי עדיין בעזה. שלום לך, רוני. שלום. ורק ניצור את הקשר המשפחתי. אברהם הוא אח של סבא, נכון? אח של סבא. כן. נכון. בן 79 מניר עוז. בן 79 מניר עוז. בשבוע שעבר ציינו את היום הולדת שלו. קודם כל, חשוב לי להגיד שאנחנו באמת משתתפים, מהצד של המשפחות, אנחנו משתתפים בצער משפחות החיילים ההרוגים. אנחנו כבר ביום ה-76 למלחמה. יש שם המון שעדיין שבועים, כולל אברהם, שהוא במצב לא טוב, הוא לא בריא, אנחנו לא יודעים מה מצבו. אנחנו כן מבינים שעכשיו יש איזושהי עסקה על הפרק, אנחנו תומכים בקבינט ובאמת רוצים שיעשו כל מה שאפשר כדי להחזיר את כולם הביתה חיים. באמת שכבר אנחנו די מיואשים ודי איבדנו תקווה, והימים האחרונים הם מאוד קשים למשפחות וגם לכולם. ספרי לנו קצת על אברהם. אני אספר לכם שאברהם הוא באמת בן אדם טוב, היה עוזר לכולם בקיבוץ, היה עובד בקיבוץ. כמה שהוא יכל, כל עוד הוא יכל, היה עובד במפעל של נרלט. איש משפחה, איש צנוע. באמת גם המשפחה שלהם היא משפחה קטנה. לאברהם יש את אשתו רותי, שכולכם כבר הכרתם. הם חיו כל החיים בניר עוז, מאז שהם הכירו בעצם. ביחד עם הילדים שלהם, קרן ורועי, שרועי נרצח ביום שבת. ויש להם נכד אחד, אוהד החמוד. משפחה מקסימה, חמה, חמודה, מאוד אוהבים, מאוד ביחד, תמיד. את יודעת, ביממות האחרונות יש שיח, או לפחות תחושה באוויר שיש איזשהו ניסיון לקדם עסקת שחרור חטופים. היום דווקא אנחנו, יש איזו תחושה שהכל הולך אחורה. איך את בתוך המציאות הזאת? תראה, קודם כל אנחנו כבר הבנו שעד שלא רואים אותם חוזרים אי אפשר לסמוך על שום דבר. ככה שכל הזמן זה פשוט להנמיך את הציפיות, אי אפשר לסמוך על שום שמועה ששומעים. וגם כשבאמת משהו מתקדם אי אפשר לדעת שזה באמת יקרה. אז אני בעיקר כאילו מנסה פשוט להנמיך ציפיות כל הזמן, שזה גם קשה. אבל אני כן מבינה שאולי משהו פה הולך לזוז בזמן הקרוב. מקווה. דווקא שמענו הבוקר דיווחים שחמאס אומר, אנחנו לא מתכוונים להגיע לשום עסקה, אלא אם כן המלחמה מסתיימת. רק במידה, ונראה שבאמת המלחמה הסתיימה, אז יש על מה לדבר. מה עושים עם כזאת אמירה לדעתך? מה עושים? תראי, בסופו של דבר אנחנו כרגע באמת במצב שאנחנו תומכים בקבינט, מקווים שהם יעשו את ההחלטות הנכונות, מבינים ש זה הדבר שהכי חשוב כרגע, להחזיר את החטופים. אני לא באמת יודעת איך עושים את זה ומה הפתרון. אני לא פוליטיקאית, אני פשוט מקווה שהם יעשו את ההחלטות הנכונות ושהם ידעו לפתור את זה. תגידי, הקשר האחרון איתו שלכם, מה זה היה? איך זה היה? הקשר האחרון שלנו היה בעצם ביום שבת, בערך בשעה 10. עם רותי, שהיא דיברה עם אחותה באותו זמן, ומה שאנחנו ידענו זה שהם כולם נחטפו, כאילו את זה גילינו כבר יום אחרי בערך, וגם לא ידענו שהם לא נחטפו ביחד. זאת אומרת, אחרי שהם חזרו, הבנו שקרן, רותי ואוהד לא ידעו שאברהם חי, ורק כשהם חזרו, הם שמעו את זה מאחת החטופות שחזרה ביחד איתם.
ככה שבעצם הדבר האחרון שאנחנו יודעים עליו זה בערך מהשחרור האחרון שהיה לפני שלושה שבועות, קצת יותר כבר, שגם עוד חטופה שחזרה הייתה איתו ואמרה שהוא חי ובסדר, כאילו, כמה שניתן, הוא לא בסדר, הוא גם לא כל כך ברכי. אנחנו לא יודעים, כל יום כאילו זה סכנה קודם כל בשביל כולם, אבל גם בשבילו שהמצב הבריאותי שלו מלכתחילה הוא לא, לא טוב. מה את יכולה לספר על רותי, קרן ועד שכן חזרו? מה שלומן? אני יכולה לספר שהם בעיקר מנסים איכשהו לחזור לשגרה. אוהד חזר כבר לבית ספר, והוא כן הולך לכל מיני אירועים. אם ראיתם אתמול, הוא היה במשחק של הפועל באר שבע. לאט לאט גם, כאילו בהתחלה עוד רצינו, קרן והמשפחה, קרן ואבי, רצו שהוא קודם כל יחזור לשגרה רגילה, ואז לאט לאט כן הולך לכל מיני אירועים שמזמינים אותו. בסופו של דבר הילד כאילו גם עבר את השבי ואז גם חזר להיות ילד מפורסם, שזה נראה לי קושי מאוד גדול. אז מנסים בעיקר שהוא יחזור לשגרה נורמלית, בלי יותר מדי פרסום. בסך הכל הם מתאקלמים, אבל זה עדיין מאוד קשה. הם חזרו בעצם לזה שרועי, בן דוד של אמא שלי, נרצח, והם צריכים עכשיו, הם צריכות וצריכים עכשיו לחיות עם זה, ובנוסף, שאברהם עדיין נמצא שם. הם נלחם עליו, אי אפשר ככה להמשיך את החיים הרגילים, ואי אפשר גם להתאבל על רועי, ורותי למשל גם אין לה בית, היא איבדה המון חברים, היא לא יכולה לחזור לקיבוץ מן הסתם, והיא כרגע בדירה זמנית, לא פשוט לאישה בת 78. לגמרי. טוב, רוני, אנחנו רוצים להודות לך על השיחה הזאת. תודה רבה. בשורות טובות, כמו שאומרים, נקווה לטוב. תודה רבה. מקווים לראות את כולם בקרוב. תודה רבה לך, כן. רוני. תודה. אנחנו רוצים לצאת להפסקה קצרה. יד נמשיך. אני גלנט, אני עכשיו מכניס לגז המצאיות חומוס. גם ניסים ואנטולי מתגייסים למאמץ המלחמתי. מחבל, מתחיל אוכל חומוס. מחבל עייף, ואז ככה בצל. תודה רבה, שבת שלום. באמצע הנומה? מה, אנחנו חיות? העולם מסתכל. קופת ברזל, פרק מיוחד להעלאת המורל. ב-1 בינואר. בכאן 11 ובכאן בוקס. אני רואה את כל האנשי צבא, להבין, תראה איזה מנהרה תפסנו וזה, נפרו את זה מתחת לאף שלנו. כאילו, זה צריך להיות, מצאנו מנהרה, מצאנו מנהרה. נפרו מנהרה של 4 קילומטר, 50 מטר מתחת לאדמה. ואף אחד לא יודע, אצלנו, ליד הבית, שכן חופר בור לקומפוסט, מזיקים כל פקח באזור. את האחות של קיבוץ רעים. אני מקבלת טלפון מראש כיתת הכוננות שלנו, יש חיילים פצועים במרפאה. אמרתי לו, הבנתי אותך, בוא קח אותי. נמצאות איתי כאן 4 נשים שבבוקר השבעה באוקטובר מצאו את עצמן בלב האסון הנורא. 3 מחבלים מכוונים לנו, קלצ'ניקוב, אומרים לנו לצאת. וואו. 12 שעות של נסיעות הלוך חזור. 12 שעות הלוך חזור להציל אנשים מהמסיבה. כן. עם החלונות צעקו, משוגע, תחזרי הביתה, מחבלים. חשבת באותו רגע שיכול להיות שהוא לא יחזור מהקרב הזה? כל פעם שאני רואה אותו, אני נוגעת בו. רוצה להאמין שהוא באמת נשאר לי בחיים. לביאות עם חנוך דאום, ראשון אחרי החדשות. אנחנו כאן. עוד לפני תחילת הסיפור של המדינה, החקלאות כבר הייתה כאן. זה מה שעשו החלוצים, זה מה שהחקלאים ממשיכים לעשות היום באהבה אינסופית. זה הזמן להמשיך ולחזק אותם. סליחה, זה ישראלי? הכי ישראלי שיש. תודה. קונים תוצרת ישראלית, למען החקלאות ולמען כולנו. בקרוב תחול חובת סימון ארץ המקור של תוצרת טרייה. חפשו על המדף את הסימן שזה מכאן. אצלי בבית, אמא ואבא קונים רק פירות וירקות ישראליים. איך זה אצלכם?
יש שורה של דיווחים, כן, על חלקי או רסיסים קוראים לזה, נכון, שנפלו בשורה של מקומות. המתח האחרון שהיה לפני כרבע שעה. המתח הכבד האחרון, כן. כן, יש הרצליה ויש גן יבנה ויש עוד קריית אונו, ויש חבילה של מקומות. אני מקווה שנוכל להראות תמונות בקרוב. רחל, כן. רצית להגיב? הנה עכשיו, זה למשל כן. אחד מהם. אתם יכולים לראות עכשיו בתמונה. כן. אפשר להבין למה אומרים שצריך לחכות 10 דקות. אני לא יודע אם זה רסיס או זה עטיל עצמו, באמת לא. זהו, זה נראה לי עטיל. מאוד גדול. זה לא נראה לי, לא נראה לי מיירד, זה נראה לי עטיל עצמו, שנפל במה שמכונה שטח פתוח, אבל אתם רואים, זה אזור שגרים בו אנשים, וזה אחד המקומות, נדמה לי שזה הרצליה במקרה הזה, אבל יש שורה... אני חושבת שזה, לא, זה קריית אונו. ויש גם תמונות, אלה תמונות שצילמו לוחמים, שמצלמים מתוך הרצועה, מצלמים את הירי של הטילים. הנה, אפשר לראות עכשיו באופן את הירי של הטילים מתוך הרצועה, את השיגורים עצמם. הזכרת את המטוס, שרון עידן מדווח עכשיו, שבנתב"ג חזרו לשגרה, כן? אוקיי. כי באמת ראינו את המהלך הזה שהיה נראה מאוד מסוכן, אז בנתב"ג חזרו לשגרה, כשהיום זה היום העמוס ביותר מאז תחילת המלחמה. אוקיי, רק נדגיש שזה הכל צילומים של לוחמים שנמצאים שם בפנים ומצלמים את השיגורים, ואמר לי, אני חוזר על זה, אמר לי קצין, כן, בסג'איה, הם רואים את השיגורים, ולפעמים השיגורים האלה נועדו כדי למשוך אותם למקומות שהם משוגרים, זה סוג של מלכודת, אני לא יודע אם זה במקרה הזה, אבל זה אפשר לראות שזה מסה של שיגורים. זה גם מלי הרצליה, או אחד המקומות זה, האלה. כן, זה הרצליה. מה שראינו נכון. מקודם זה היה קריית אונו, וזה הרצליה. כן. כן. אבל בוא נגיד לשמחתנו, שכיפת ברזל עושה את העבודה ברוב המקרים, ובעצם זה לא הדבר שמפריע לנו במלחמה. לא, אבל אנחנו צריכים להראות את זה כדי שאנשים ידעו לקחת את טווח הזהירות הנדרש בכל האירועים. אבל צודק לגמרי, בוא בעניין הזה שזה היה מטרה של החמאס. אנחנו נותנים לזה המון המון מקום, ובעצם אנחנו די מוגנים מזה, וכמובן שצריך לתת את ההתראות ולהגיד לאנשים להיכנס למרחב המוגן. על בכך שאנחנו מוסיפים לעסוק בזה שוב ושוב, זה בעצם דוחה את העיסוק בדברים שבאמת מפרים לנו במלחמה. נכון. שאלת החטופים. כן. חיילים שלנו שנמצאים שם ונהרגים בממוצע שלושה ביום. המצב במדינה באופן חברתי, כן. כלכלי, עסקים קורסים, אנשים במצב רוח על הקרשים. אנחנו צריכים בעצם לדבר על מה שאנחנו יכולים לעשות, ואיך שאנחנו יכולים לחזק את עצמנו במצב הזה. רצית להגיד משהו עליהם, בעניין סוגיית החטופים. בעניין סוגיית החטופים, מטרות המלחמה, כפי שהממשלה פחות או יותר צעירה אותם, כי אולי גם היא לא הייתה סגורה כל כך, זה מיטוט שלטונו של החמאס, אובדן יכולת הנשק שלו להילחם נגד ישראל, והחזרת החטופים שבהתחלה הייתה במקום שלישי. עכשיו כשאנחנו רואים הצעה לעסקה כזאת, אנחנו רואים שזה לא זה ולא זה, אין בזה שום דבר. לא מיטוט חמאס, לא סיום הלחימה, ולא חוזרים כל החטופים בשביל 40 חטופים. כן, אבל אמרו לנו שזה ייקח הרבה זמן. לא, אז... לא, אבל ברור שחמאס רוצה שאנחנו לא נשיג את מטרות המלחמה שלנו. אנחנו במפקדים למען ביטחון ישראל שלחנו לקבינט לפני שבועיים הצעה בכתב להציע כולם תמורת כולם והחוצה. כלומר, אם יחזירו את כל החטופים, הרי 40 האלה זה יהיה מסע ומתן, לא שבועיים, חודשיים זה יהיה. זה לא ייגמר לעולם. זה מה שהחמאס רוצה. החמאס רוצה לעצור את הלחימה. השבועים, האסירים היום לא מעניינים אותו. אותו מעניין לעצור את הלחימה, ושהוא ימשיך לשלוט ברצועה. זה מה שמעניין אותו. ועסקאות כאלה נותנות לו. אנחנו מציעים עסקה אחרת. אנחנו מציעים כמו ב-82, לתת, לאפשר להנהגת החמאס לצאת מהרצועה בשלב הזה בחיים. לא, אני לא בטוח שאנחנו מציעים את זה, זאת אומרת... זה הם מציעים, המפקדים. אנחנו מצאנו... אתם מצאנו, סליחה, לא הבנתי אותם. לא, לא ישראל, לא ישראל. להציע פעם, קודם כל זה יוזמה ישראלית. פטנט הרפת 82. קודם כל יוזמה ישראלית, שזה כבר דבר שמחוץ לקופסה. לא הבנתי רק איך זה מסייע למטרות המלחמה. מצד אחד את אומרת, אם הם יקבלו את זה, יחזרו החטופים, אבל הם... אז קודם כל, הנהגת החמאס, מיטוט הנהגת חמאס, הם יצאו מחוץ לרצועה. הפסקת הלחימה, איסוף הנשק, הכוחות הלוחמים יפסיקו להילחם, ואז הם יחזירו... למה הכוחות הלוחמים יפסיקו להילחם? שלהם יפסיקו...
למה? כל המחבלים, אתם יוצאים לכל המחבלים כולם בעזה, הם לא יצאו. נפלט? אז אני, שנייה, אחד, זה החזרת כולם תמורת כולם, זה כל החטופים, כולל גולדין ואורון והשניים שחיים, ואנחנו נותנים כל את כל המחבלים שיש. תמורת כל המחבלים. עכשיו, לגבי הנהגת חמאס, האופציה היא שראשי החמאס יעזבו את הרצועה, הלוחמים יניחו את נשקם, ייכנס כוח בינלאומי עם הרשות הפלסטינאית, עם הרשות החדשה, עם הרשות, יתחיל תהליך של פירוז הרצועה. ואז את יכולה להגיד, השגנו את מטרות המלחמה. גם מוטטנו את שלטון החמאס. זאת הצעה חדשנית, זאת הצעה מחוץ לקופסה, היא מורכבת. לא כל כך ברור לי איך את יכולה לשלוט על כל ה... מי לא יכול לשלוט? אני שואלת, איך בתוך עסקה כזאת אפשר לשלוט על כל המחבלים בתוך הרצועה? איך עשה הרפת? אני רוצה רגע לתת פרשנות ולהגיד שאם חמאס, עד כמה שאנחנו יודעים, ישראל לא הציעה עסקה כזו לחמאס, אבל אם חמאס, אם הנהגת חמאס בעזה תסכים לעסקה כזו, היא בעצם מעדיפה את עצמה, היא מעדיפה את עצמו, את החייו שלו, תמורת כל השליטה בעזה וכל משהו. רגע, עכשיו זה לא ברור שסינואר מעדיף את חייו שלו. רגע, בואי, אני לא בטוחה בזה בכלל. זאת אומרת, אם השאלה בסוף, אני לא יודעת, אני לא מתיימרת להבין מה נמצא בראש של יחיא סינואר, ואני לא יודעת להגיד האם הוא מוכן למות על המטרה הזו שנקראת המלחמה, הטבח, ובעקבותיו מה שהמלחמה שנוצרה בעזה, או שהוא מוכן למלט את עצמו אם ייתנו לו האפשרות. זו שאלה, אני לא בטוחה שהתשובה היא... תשמעו, עד עכשיו, כל מה שסינואר אמר, הוא עמד בדיבורו. ואני מציע להתייחס לסינואר בצורה מאוד מאוד רצינית. ויש לנו תיעוד דיוויזיוני שלו אומר שזה החלום שלו, זו השאיפה שלו למות כשהיד. כן. אז למה אנחנו עוד חושבים בתוך הראש שלנו שבעצם הוא רוצה לצאת ולברוח ולחיות בבתי מלון בקטר? כן. זה לא מה שהוא רוצה. הוא רוצה להקריב את עצמו ואת כל החברה הפלסטינית שמסביבו על מזבח כן. פלסטין, על מזבח האסלאם. זה חלק מהתרבות שלו, מה-DNA שלו, והוא משחק איתנו שחמט, והוא הרבה יותר טוב לצערי כרגע נכון. מההנהגה הישראלית, ואנחנו להערכתי, אני לא מומחה פה לשום דבר, אבל להערכתי ממי שקורא את המודיעין הגלוי של העיתונים ושל ההודעות, אני רואה פה שאנחנו באמת מתקרבים לרגע האחרון של המשחק. זאת אומרת, הוא שם לנו אולטימטום, או שאתם מפסיקים להילחם, או שלא תראו את החטופים האלה לעולם, ובעצם זה הניסיון האחרון שלו להגביר את הלחץ. זה הקלף שלו, כן, זה ברור. עכשיו, וזה פוקר. לכל מה שאמרת, תוסיף את העניין שב-82 זה לא בדיוק הצליח לנו. זאת אומרת, נכון שהגרשנו את הערפת. וזה עוד היה הערפת, שלא היה חכם גדול. כן, ששילמנו אחר כך מחיר, מכאן ועד להודעה חדשה. שלא לדבר על שחרור כולם, תמורת כולם, שזה גם כן מחיר שאחר כך נצטרך לשלם. זה הייתי משלם בדקה. סליחה שאני מפריע לך. זה הייתי משלם בדקה. לא, לא, אני רק רוצה להוסיף שאני בסדר. רק תביאו את החטופים הביתה. לא, אני רוצה לפרק את זה. הכולם תמורת כולם זה, שוב, לפי מה שאני מכירה, אני גם לא קיים באמת. כן, הכולם תמורת כולם זה לא שאפשר לשחרר את כל המחבלים ואז כל החטופים, ורגע שכל החטופים אצלנו, אז ישראל לא אכפת, כאילו כבר מבחינתה אפשר לפגוע בעזה. הרגע אנחנו במבוי סתום. יש סיבה שאפילו בשחרור כמאה חטופים, חמאס עשה את זה בפעימות. זאת אומרת, אני לא רואה מצב שבו חמאס משחרר את כל החטופים בבת אחת. נכון, זה לא אופציה. כי הוא מבין מה המשמעות שזה בשטח. טוב, ברגע, רגע, אנחנו צריכים לעבור לגילי שינר, נמצא באולפן שלנו בתל אביב. גילי, אז הנה, כמו שאמרת אתמול, שקט, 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 עד שזה פחות שקט, ראינו את התמונות, שלל של טילים וחלקי טילים ורסיסים, זהירות רבה נדרשת. אז כמו שבדיוק אמרנו אתמול, ואתם מראים עכשיו במרקע גם, אפשר לראות שהירי יכול להתחדש בכל עת. אנחנו בשגרת מלחמה, אנחנו חיים בצד ההנחיות, ואנחנו צריכים לזכור שאנחנו יוצאים לכל הפעולות שאנחנו עושים, תוך כדי לזכור שהתראה יכולה להגיע בכל עת, לכן חשוב, כמו שאנחנו אומרים בתחילת המערכה, לדעת איפה המרחב המוגן, לדעת כמה זמן ההתגוננות ולהיכנס למרחבים האלה למשך 10 דקות, לזכור שגם שיש יירוט מוצלח, והיה יירוט מוצלח כמו שרואים ברוב המקומות, אנחנו יכולים לראות שהרסיסים ושברי היירוט יורדים כלפי מטה, ולכן א', זה מסביר את ה10 דקות, והדבר השני מאוד מאוד חשוב, לא לגעת באותם נפלים, כי הם יכולים להיות מסוכנים. ראינו בשבת שעברה
אדם באשקלון שנגע בכזה שבר עירות ככל הנראה ונפצע בינוני, ולכן חשוב להקפיד. הילדים בשעות האלה חלקם יוצאים לחוגים, אני מניח שחלק מההורים חשים קצת חרדה וחשש, זה מצב טבעי, אבל כאשר אנחנו יודעים איך לפעול, כאשר אנחנו פועלים על פי הנחיות, אפשר לראות שאנחנו יכולים להמשיך את השגרה תוך כדי המלחמה הזאת, ולמרות הירי של 12,500 רקטות, אנחנו יכולים לראות שכיף הנפגעים יחסי קטן. תראה את התמונה עכשיו, זה חלק גדול, זה חלק מטיל, כן? זה ללא ספק. הזנב של הטיל או משהו מהדברים האלה, חלק גדול שמסכן באופן מהותי וממשי. ואת זה מייצרים במסגריה ב-200 דולר. מה זה משנה איפה זה נופל לך על הראש, אתה לא שואל איפה מייצרים. לא אומר, אבל אנחנו מבזבזים על זה מאות אלפי דולרים. ראינו גם קודם אחד ליד אוטובוס, ראיתי לפני דקות אחדות שידרנו את זה כאן, גם כן איזה חלק גדול, הנה, ליד אוטובוס, אתם יכולים לראות את התמונה. זה חלקים מטילים, זה לא מיירטים, זה חלקים מטילים. גילי, אנחנו איתך, סליחה. אתה צודק, וכל מה שאתה אומר הוא סופר חשוב שהציבור יבין, כאשר גם שיש עירות מוצלח, אנחנו יכולים לראות שהשברי עירות האלה יורדים כלפי מטה, וכאשר כזה דבר נופל לנו על הרכב או נופל עלינו, זה יכול להיגמר גם בפציעה קשה או במוות, ולכן כל כך חשוב להקפיד על ההנחיות. ונזכיר את שתי ההנחיות המרכזיות, אם אני בחוץ, כמובן, אם ניתן בזמן שעומד לרשותנו, ובגוש דן זה דקה וחצי. תראה עוד אחד, אני לא יודע איפה בדיוק זה, אבל זה חלק גדול מטיל, כן, זה הטילים ארוכי הטווח. זה נכון שנפלו באיזשהו מקום, כנראה נפגעו על ידי המיירטים שלנו, אבל החלק הזה נופל. לא, ברור שזה נפגע, כי זה חלק ממנו, אבל עדיין מדובר בחלק מאוד גדול. אורי, צריך להבין, גם שיש עירות מוצלח, הרסיסים או שברי העירות נשארים, מה שנקרא, לא נשארים בשמיים, הם כולם נופלים כלפי מטה. ולכן מאוד מאוד חשוב אותה הקפדה של ה-10 דקות שאנחנו אומרים, גם לאנשים ברכבים מאוד חשוב לעצור את הרכבים בזהירות רבה, לצאת מהרכב ולהיכנס למבנה קרוב אם ניתן, ואם לא לשכב על הקרקע. אנחנו בדרך הזו מקטינים מאוד את הסיכוי להיפגע, ושוב אני חוזר על הילדים שיוצאים עכשיו גם לחוגים, חשוב לתדרך אותם, ובסוף להסביר להם מה אנחנו עושים כאשר יש לנו התראה, וכאשר אנחנו מקבלים את ההתראה ופועלים על פי הנחיות, אנחנו מקטינים מאוד את הסיכוי שלנו להיפגע. אז בכל מקום אנחנו צריכים לקחת בחשבון, אמנם אתמול היה יום שקט וכיף הירי היה ממש מהימים הכי מצומצמים למעט בצפון, אבל צריך לדעת שהירי יכול להתחדש, וראינו פה ירי של מטח גדול יחסית, שרובו כנראה או כולו יורט, אין לי את הנתונים, אבל אפשר לראות שכאשר זה קורה, אנחנו צריכים לפעול מהר, להגן על עצמנו, וכשר יודעים מה לעשות, אנחנו מקטינים גם את החרדה שלנו, ופועלים בוודאי בצורה יותר טובה. אז אני פונה לציבור, אם למישהו עדיין יש שאלות או לא ברור, מוקד 104 שלנו פנוי, ישמח לענות על השאלות, וכמובן בפורטל שלנו, פורטל החירום הלאומי של פיקוד העורף, יש הרבה מידע, כולל סרטונים, איך לפעול ואיך להתנהג, אז לא להתבייש, להסתכל מי שלא יודע או לא בקי, ואני מקווה שבשידור הבא שלכם יהיה שקט, אבל משום מה, בשעות האלה לעתים יש לנו ירי ומתח, ואנחנו לא יודעים אף פעם את השעה המדויקת. יש כאלה שחושבים שזה ב-12, ב-2, ב-5, אז לא, אנחנו צריכים להיות ערוכים ומוכנים בכל שעה. טוב, גילי. וכאשר פועלים, כמו שאמרתי, על פי הנחיות, נקטין את הסיכוי שלנו ייפגע, ובסוף צהל עושה את הדברים שלו, חיל האוויר עם העירות עושה את הדברים שלו, ואנחנו האזרחים תפקידנו להיכנס למרחבים מוגנים ל-10 דקות. תודה גילי, תודה רבה לך. תודה רבה. על הדברים האלה. כן. עוד משפט אחד אני אקח כאן מליאור ויינטראב. אני רוצה לשאול אותך על ארצות הברית והעניין של החטופים. יש לארצות הברית איזושהי עמדה לגבי איזה אופי של עסקה, או שאומרת עסקה דרך להוציא חטופים איך שאפשר וזהו? אז אני אלך עוד צעד אחורה, קודם כל לארצות הברית, הנושא של החטופים פוגש אותם במקום אחר לגמרי. אני זוכר שאני הייתי בוושינגטון, והיו ניגשים לקונגרס ומדברים על גלעד שליט, הם אומרים, מה אתם רוצים איתנו? זאת אומרת, א', הוא לא במרתפים של הקונגרס, ב', יש לנו חטופים all over. אני חושב שאמריקה זה נושא שמאוד קל לה להתחבר אליהם, הנשיא מחויב אישית, מזכיר המדינה מחויב אישית, גם רגשית, יש שם גם אזרחים אמריקאים. אז הם היו רוצים, יש אנשים שהוא התחייב, משפחת ביבס, אם אני לא טועה, אמר, אני רוצה להחזיר אותם את כפיר הביתה. אז אני לא יודע אם יש להם איזושהי עדפה. הם היו רוצים, בסוף הם מסתכלים כבר מהצד, מהקצה, שהם רוצים לראות איזושהי עסקה. איזושהי עסקה, להחזיר את כולם הביתה, להגיע לאיזשהו דיבור על היום שאחרי.
חטופים בבית, ואיזשהו מתאר שמאפשר לישראל, הם רוצים שישראל תנצח אגב, כי הם יודעים שניצחון של ישראל הוא לא דבר טוב, אבל להוציא, אני חושב שזה תלוי בהם, הם היו רוצים, זה ווין ווין מבחינתם, שהחטופים מגיעים הביתה, יש עצירה, ונכנסת הספקה הומניטרית שמורידה את הלחץ, גם הבינלאומי וגם מבחינתם, על הלחץ ההומניטרי. אבל הניצחון מבחינתם הוא קריטי, כי זה בדיוק הבנייה הזאת של שני הצירים, כן, איראן, רוסיה, סין מקום אחד. הם מבינים שזה אירוע אזורי. הם מבינים שכל העסק הזה יכול להיות שיתחיל בגלל איזושהי התקרבות באזור הסעודי. ההגעה של המשחטות, של נוסעות המטוסים, גם הגיעה כאמירה אמריקאית, שאנחנו פה בשביל הבני ברית שלנו. כן. אנחנו רוצים עכשיו להגיד שלום לאירן ויינטרוב, מנכ"ל ארגון לתת. שלום לך. שלום רב. לצערנו אנחנו רואים שהמלחמה הזאת משפיעה גם על המצב הכלכלי, החברתי, ובצורה מאוד מאוד לא טובה. כן, תראי שרון, אנחנו אתמול פרסמנו את דוח העוני האלטרנטיבי לשנת 2023, וברור לי שכרגע, גם אפרופו המתח הכבד שנורא לפני כשלושת רבעי שעה, שהשיח הולך למקום אחר, כי אנחנו במלחמה. יש הרבה זירות, גם המלחמה בעזה, שלום חיילינו, החטופים, המפונים. אבל אני באתי לכאן והמתנתי שעה ארוכה כדי בכל זאת לדבר איתכם, כדי להעביר מסר שאסור גם לשכוח את העניים. המלחמה כבר נותנת את אותותיה, צריך להבין, אם נסתכל על הפרספקטיבה של כמה שנים האחרונות מאז פרוץ הקורונה והמשבר הכלכלי, אנחנו בשנים של יוקר מחיה שהגיע לשיא עם אינפלציה וריבית מאוד מאוד גבוהה, כך שמראש אוכלוסיות שלמות, האוכלוסיות המוחלשות נכנסו למלחמה הזאת שהם נמצאים במצב מאוד מאוד קשה, והמצב הזה לצערי, אם אנחנו משקללים את עלות המלחמה שנעמדת כ-200 מיליארד שקל, המיתון הצפוי, המשכות המערכה והתקציבים שדרושים גם לנושא הצבאי וגם לדברים אחרים, בסופו של דבר צריך להבין שהמצב הזה רק ילך ויחמיר. אנחנו בדקנו כבר כחודש אחרי המלחמה, הוספנו פרק חדש בדוח שלנו, שאפשר לקרוא אותו באתר של התת, ובעצם בדקנו, אנחנו רואים שכבר 20% מהציבור מעידים על כך שהכנסתם נפגעה, 45% חוששים להידרדר למצוקה כלכלית, ובצד השני צריך להבין שמי שכרגע מטפל בצרכים הבסיסיים זה אך ורק ארגונים אזרחים. רק אנחנו בארגון לתת, מתחילת המלחמה, מהיום הראשון, גייסנו כספים אך ורק מהפילנטרופיה בארץ ובחול, חילקנו כבר מוצרי מזון, היגיינה, ציוד חורף עכשיו אנחנו מחלקים, חזרה לבית ספר לילדים במשפחות המפונים ביישובים הערעיים, במלונות וכו', בשווי של כמעט 40 מיליון שקל, ולא קיבלנו שקל אחד מהמדינה, לא רק אנחנו, אנחנו גם בדקנו, 100% מעמותות הסיוע לא קיבלו סיוע ממשלתי. אז אני אומר פה משהו שהממשלה חייבת להיכנס לאירוע גם בנושא הזה. יש אמנם, מדברים על איחוד הזירות במובן הצבאי, גם החזית בלבנון, יש לנו, כפי שאמרתי קודם, הרבה מאוד אתגרים, אין ספק. אבל היום שאחרי שמדברים על מה יקרה בעזה, יש גם את היום שאחרי מה יקרה במדינה שלנו, נכון? אנחנו מתפללים שהחיילים שלנו יחזרו בשלום, יש פצועים רבים, יש נקווה שהחטופים יחזרו בשלום, ודורשה לנו תקופת שיקום ארוכה, גם החזרה לעוטף וכו'. אבל השאלה, יש פה רבע מהאוכלוסייה, לפי הנתונים שאנחנו פרסמנו, יותר מ-2.5 מיליון אנשים, ומתוכם 1.1 מיליון ילדים שחיים גם בעוני, תגיד, וגם מאות אלפי משפחות שחיות בביטחון תזונתי, צריך לחשוב גם עליהם. איך אתה מרגיש את זה בשטח? איך אתה מרגיש? אתם מקבלים יותר פניות, אנשים פונים יותר, אתם מגיעים לאנשים ורואים דברים אחרים שלא ראיתם נניח לפני תקופה מסוימת, לפני המלחמה? תראה אורי, לצערי, גם לפני המלחמה, ישראל, בהשוואה בינלאומית, ישראל היא מקום שני מלמטה בשיעורי עוני בהשוואה ל-OECD, כך שמראש נכנסנו במצב מאוד קשה. הדבר מתבטא בכך שיש אוכלוסיות חדשות מן הסתם שפונות, גם קשישים וניצולי שואה שנניח בשבועות הראשונים חששו לצאת מהבית, אין להם כסף, אין להם נגישות למזון ולמוצרים אחרים, אז יש אוכלוסיות חדשות שפונות בהחלט כבר עכשיו. אנחנו רואים בעמותות שיש למעלה מ-50% פניות נוספות מאז תחילת המלחמה. יש גם את משפחות המילואים, נכון? שלצערנו גם נכנסו לחלקן לתוך הקטגוריה הזאת, שמענו על זה אתמול בעדים בכנסת. אנחנו כמובן, יש לנו חמלים שמתקפים
ובודקים את הצרכים היטב, אבל בהחלט גם חיילים, גם משפחות המפונים במלונות, אנחנו חלקים מוצרי היגיינה, מוצרים אחרים, יש משפחות שחזרו חזרה, פונים גם דרך הגפי הרווחה וגם דרך עמותות הסיוע. ושוב אני אומר, גם האוכלוסייה שנכנסה לאירוע הזה כשהיא נזקקת, המצב של המחמיר על האנשים, כוח הקנייה שלהם קטן, יש אנשים שאיבדו את מקום העבודה. אני יכול לתת נתון שאותנו מאוד מאוד הפתיע, 81% מהמשפחות הנתמכות מעידות על כך שהן נמצאות בחובות. זה שיא של 4 שנים, אפילו בקורונה, שהנתונים התקרבו לשם, זה עדיין יותר מכך. זאת אומרת שיש פה גם תהליך ארוך טווח, ועם המלחמה שהיא שוב מאתגרת אותנו בכל כך הרבה תחומים, הנושא הכלכלי אי אפשר להתעלם ממנו, יש פה אוכלוסייה מאוד מאוד גדולה. אני בטוח שזה משפיע לא רק על העניים, אבל האוכלוסיות המוחלשות, עליהן זה משפיע יותר מכל, מכיוון שכוח הקנייה שלהם הוא הרבה יותר מצומצם, גם בקרב הקשישים דרך אגב. למרות שהייתה העלאה של קצבת השלמת הכנסה, כך שתיאורטית, גם קשישים שאין להם פנסיה אמורים להיות מעל קו העוני הרשמי, 81% עדיין בעוני דה פקטו לפי האינדיקטורים שאנחנו בודקים. זאת אומרת, מה המשמעות? וחייב לציין שעשינו לראשונה מחקר חדש עם SFI, Social Finance ישראל, כדי להבין מה עלות המחיה בישראל, לא רק קו העוני שמודד הכנסה, אלא מה, כמה כסף דרוש כדי להתקיים פה. ואנחנו רואים שקו העוני האלטרנטיבי, או עלות המחיה שדרושה למילוי הצרכים הבסיסיים בכבוד, הוא כ-5,100 שקלים, שזה יותר בכ-1,300 שקלים מעל קו העוני הרשמי. ואם מסתכלים על משפחה בתרנו בנפשות, אנחנו מדברים על פער של כ-3,100 שקלים. זאת אומרת שדה פקטו ההוצאות בישראל, יוקר המחיה, כדי להתקיים פה צריך הרבה יותר, כך שיש הרבה יותר אנשים שנמצאים במצוקה. גם במצב הזה שיש עלויות כבדות בהרבה תחומים, צריך להבין שזה הכל שאלה של סדר עדיפויות, כי ישראל היא באמת מדינה חזקה. אנחנו כבר שנים אומרים את זה, חייבים תוכנית לאומית לצמצום העוני, חייבים להציב יעדים לנושא הזה. זה לא גזירת גורל, אם יחלקו את המשאבים נכון, ולא דרך חלוקה של כספים קואליציוניים, אלא באמת למה צריך לעשות סדר עדיפויות ולחלק את זה למקומות הנכונים. אוקיי, יש צרכי ביטחון, אבל יש גם צרכים כלכליים חברתיים. צריך לחבר בין הביטחון המדיני לביטחון החברתי. רק בדרך הזאת אנחנו נוכל, אחרי התחקירים של אחרי המלחמה, גם להתחיל להשתקם, לחבר את החברה הישראלית ולהתחיל לצמוח שוב. טוב, תודה רבה. תודה רבה לך על הדברים האלה. ידעתי שתרצה להוסיף, ובצדק. אתה יודע, יש פסוק בתנ"ך, ציון במשפט תיפדה ושביה בצדקה. פסוק מאוד חשוב במסורת, שבעצם מה הוא אומר? אנחנו מחפשים את כל הפתרונות הצבאיים, והנה אריה דרעי מחלק תלושי מזון וכל מיני, אבל בעצם החברה שלנו בנויה על הערבות ההדדית שלנו, כמו שגילינו עכשיו לצערנו בשביל לאוקטובר. ואנחנו באמת, למרות שאנחנו במלחמה, אנחנו צריכים לחזור למקום הזה של הערבות החברתית, לא רק כלפי המקומות שזה נורא ברור, מפונים, מהעוטף, מהצפון, משפחות של חיילים, משפחות של חטופים, זה ודאי, אבל יש הרבה מאוד אנשים חלשים בחברה, זקנים, חולים, אנשים שאין להם את השפה והתקשורת, והם באמת עבודים. אני פוגש אנשים מבוגרים, בודדים, לא יודעים מה לעשות עם עצמם, מפוחדים, ובאמת דווקא בתקופה הזו לזכור שהחוסן האמיתי שלנו זה בערבות החברתית העמוקה שחייבים לקיים עכשיו. כן. אבל אתה יודע שישראל נוטה ימינה, כולל הדתיים וכולל אלה שאומרים... זה לא ימין אמריקאי. אין לי שום השפעה לאמריקאי. זה לא קשור בערבות ההדדית. עדיין צדקה ברסד... אנחנו חייבים לצאת להפסקה. רחל, אנחנו מוכרחים לצאת להפסקה נוספת. מיד נמשיך. הכיוון שאנחנו עומדים אליו הוא הפוך. הערב זהו זה וכן אחרת, אורח מיוחד רמי קליינשטיין. לא נוח עד שאתקע את דגלנו בלב המפגיע שלנו. גם רמזי עבד רמזי מתגייס למאמץ המלחמתי. דידון הניצחון. תהיה שבאמת תהיה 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 תהי
כיפת ברזל, פרק מיוחד להעלאת המורל, ב-1 בינואר, בכאן 11 ובכאן בוקס. עם ישראל, הביטוח הלאומי הוא מגן הזכויות שלכם. משפחות שכולות, פצועי המלחמה, נפגעי איבה וחרדה. מעכשיו ותמיד אנחנו לצדכם. בסיוע מיידי, מימון טיפולים נפשיים ורפואיים, עזרה והחזרי הוצאות בתקופת האשפוז, תשלום בעבור הוצאות הקבורה והאבל, ומעטפת הגנה של זכויות, הטבות וליווי לאורך כל החיים. הביטוח הלאומי מחבק אתכם ועומד לצדכם, גם ברגעים הקודם. כואבים האלה. עוד לפני תחילת הסיפור של המדינה, החקלאות כבר הייתה כאן. זה מה שעשו החלוצים, זה מה שהחקלאים ממשיכים לעשות היום באהבה אינסופית. הם ממשיכים להגיע לשדות, לפרדסים ולמשקים למען כולנו. בזכותם אנחנו ממשיכים לקבל את כל הפירות והירקות שאנחנו אוהבים. זה הזמן להמשיך ולחזק אותם. סליחה, זה ישראלי? הכי ישראלי שיש. תודה. קונים תוצרת ישראלית, למען החקלאות ולמען כולנו. בשווקים, ברשתות השיווק, ואפילו ישירות מהחקלאי עצמו. בקרוב תחול חובת סימון ארץ המקור של תוצרת טרייה הנמכרת בתפזורת. כשקונים פירות וירקות, בודקים שזה ישראלי. חפשו על המדף את הסימן שזה מכאן. קונים תוצרת ישראלית ושומרים על החקלאות. אצלי בבית, אמא ואבא קונים רק פירות וירקות ישראליים. איך זה אצלכם? טוב, רק בגלל שאני כאן, אז אני כן אקרא את הידיעה הזאת ממש לפני דקה או שתיים. הכוכב האדום בלגרד מודיע על פידורי ברק בחר, דובר על זה כבר, זה לא מפתיע, אחרי הפסד אתמול לפרטיזן בדרבי, אז ברק בחר סיים את תפקידו בכוכב האדום בלגרד. זה סיפור שעשה הרבה רעש, טוב, זה ככה בתוך המלחמה, את יודעת, אבל בכל זאת. כן, כל הסיפורים הופכים להיות כאלה, אתה מרגיש לא נוח שאתה מדבר על זה בכלל. אבל הכדורגל זה לא אמור להיות סובלימציה למלחמה? יש משהו בזה, לא זה, לא החלק הזה של הכדורגל, כן? בסדר, זה ידיעה שהעביר ליאן וילדאו, רק נגיד, כן. מודים לו על כך. כן. טוב, אנחנו רוצים להגיד שלום לענדי שער, מנהלת קשרי ממשל ורשויות בארגון אג'יק, לשינוי חברתי יהודי ערבי. שלום לך. שלום, שלום. אז בואי ספרי לנו באמת על הארגון הזה שקם בעצם אחרי השבעה באוקטובר, נכון? בעקבות המלחמה. זהו, מאז פרוץ המלחמה אנחנו לקחנו על עצמנו תפקיד מאוד חשוב ביחד עם הוועד החירום הערבי ו-16 ארגונים בחברה האזרחית בנגב, רשויות מקומיות, משרדי ממשלה ופיקוד העורף, להקמת חדר חירום שייתן מענים לצרכים שהציפו בתוך האוכלוסייה בדרום, בדגש על אספקת מיגוניות, צרכים בסיסיים, אספקת חוסן נפשי. אנחנו התמודדנו עם צרכים מאוד קשים בתוך החברה הערבית לאור פרוץ המלחמה, בטח כשמדובר על 340 אלף תושבים מהנגב, שמתוכם 140 אלף שיושבים בכפרים בלתי מוכרים, שיש שם מחסור של מיגוניות, והצורך הכי אפשר לזהות אותו שם היה שאין מקום בטוח לאוכלוסייה הערבית בנגב. המקום שלנו היה לתת מענים לכלל הצרכים שקורים שם. אז בואי קודם כל תרחיבי קצת באמת בעניין המצוקה של אחרי המלחמה. מה בדיוק קרה במקום הזה שאת מדברת עליו באוכלוסייה הבדואית אחרי המלחמה? ספרי קצת. אז אנחנו, אני חושבת שאנחנו מסתגלים על מציאות של חוסר ודאות, ובתוכה נותנים את המענים לצרכים השונים שקורים בתוך החברה הערבית בנגב. בחדר החירום פעלנו על אספקת כמה מענים, אם זה בתחום החינוך הבלתי פורמלי, לספק לילדים הפעלות הפגותיות בתוך הכפרים הלא מוכרים, אספקת צרכים בסיסיים, הוצאנו כ-10,000 צרכים בסיסיים, סלי מזון וערכות לילדים וסלים לתינוקות. אנחנו היינו צריכים גם לתת מענים פה לאספקת מיגוניות באמצעות קרנות פילנטרופיה. היינו עדים לרצח של נהרגו כ-19 אנשים בתוך תושבים בתוך החברה הערבית, ואנחנו היינו צריכים פשוט להיות בתפקיד של לספק את המיגוניות בתוך הכפרים. את מדברת גם על מחסור המיגוניות, זה לגמרי ברור. את מדברת על מחסור גם באוכל. המחסור באוכל נובע
ממה? מעצם העובדה שהרבה אנשים עבדו בעוטף, ועכשיו העבודה שם לא מתנהלת כמו שצריך? איך זה? אוקיי. לגמרי. חלק מהתושבים בנגב גם עובדים בעוטף עזה, וגם חלק ניכר גם לראות אותם שגם הם גרים בכפרים בלתי מוכרים. אנחנו סובלים ממחסור של תשתיות, ועצם אי אפשר לצאת מהכפר ולהתנייד. אז היה מאוד קשה לאנשים לצאת ולקנות ולספק את הצרכים האלה, והיינו אמורים להנגיש את המענים האלה באמצעות הארגונים השונים שפעלו מהר מאוד והתגייסו למשימה הזאת. וכן חשוב לי לציין שהארגונים התגייסו בצורה מאוד משמעותית וחשובה, אם זה ארגונים ערבים ויהודים ביחד, כדי שהאוכלוסייה לא תישאר מאחורה, גם ברמת האספקת הצרכים בסיסיים, וגם ברמה שכל משפחה נזקקת תקבל את המענים המתאימים בשעת חירום. בוא נגיד שלום לרייד אבו אלקיין. שלום לך רייד. שלום לך ולכל המאזינים. אז אתה נעזר בעמותה הזאת, ספר על המצוקה האישית שלך, מה בדיוק קורה, מה חסר לך? אני נעזר ואני חלק מחדר המצב שהקימה העמותה, וזה אוי ואבוי לנו, אחרי 75 שנה לקום המדינה, בעידן הכי מודרניזציה והכי טכנולוגיה והכי קדמה, שאנחנו עדיין נעזרים בארגוני חברה אזרחית, ובאנשים פרטיים, ובאנשי יזמים פרטיים, כדי לספק לנו את השירות המוניציפלי שהמדינה הייתה אמורה ואמונה על השירות הזה, על מתן השירות הזה. וחברתי דיברה על זה והציגה את הדברים בצורה יפה. הפתרון לכל מה שקורה היום זה הכרה בכפרים הבלתי מוכרים. אני חי בכפר לא מוכר, נולדתי שם, גדלתי שם, הילדים שלי נמצאים בכפר הזה. קיבלנו מגונית אחת מתוך המאבק של הפורום הזה או החדר מצב בהובלת אג'יק ובהובלת המועצה האזורית לכפרים הבלתי מוכרים ועוד ארגוני חברה אזרחית שעשו הכל כדי לתת מענה ראשוני לצרכי האוכלוסייה הבסיסיים בתקופת מלחמה. וזה ממש קשה שיישוב שמונה כ-450 נפשות אחרי חודשיים כמעט של מלחמה מקבל חדר מיגון אחד, שזה לא יכול לספק אותו. לגמרי, זה לגמרי ברור. זו שאלה אם יש עוד דברים. המיגוניות זה לגמרי ברור? נפלו טילים. ודאי. היו הרוגים ביישובים הבדואים. לא, אבל השאלה ראית אם יש... רגע, שתנו לו להשלים רק. אם יש דברים נוספים מלבד המיגוניות, שזה מאוד מאוד ברור לכולם, למה זה כל כך דחוף, איזה עוד דברים בעצם הופכים להיות הכרחיים בעקבות המלחמה? ברגע שקודם כל היישובים האלה נקראים יישובים לא מוכרים, ובמפת ההתראות והזעקות הם רשומים כשטח פתוח, אז אין התראות גם ליישובים האלה שאנחנו ננסה לתפוס לנו מחסה ומסתור, ואז יש נפילה בתוך היישובים, וראינו שבעה מתוך הנרצחים בחברה הערבית הבדואית בנגב הם מאלה שנפלו עליהם טילים. המשפחה שספגה את המכה הכי קשה, אל-קוראן, זה משפחה של חברים שלי, ואני מכיר את המשפחה הזו היטב. לא יכול להיות שארבעה נרצחים בגלל מצב כזה שאין התראות ואין כזה. עכשיו, מעבר לזה, סיוע מדיני שאמור להגיע, כמו שירותים פסיכולוגיים, שירותים אחרים, זה רק חדר מצב היה אמון על זה בתקופת המלחמה, ולא המדינה, שדווקא המדינה אמורה לתת את החוסן הזה, את הכוח הזה, ולתמוך בתושבים ולבקר אותם ולדאוג לדברים בסיסיים ממש מינימליים. זה אוי ואבוי לנו. אז יש עוד הרבה דברים, את הכלכלה שנתקעה, אנחנו מדברים על אוכלוסייה שמתוכה 62% עובדים תחת כוח אדם. עבודה כאילו של משכורת ופרנסה, מקור פרנסה שהוא חודשי או שעתי או יומי. ואם הוא לא עובד, אז אין לו פרנסה. ואדם כזה שיושב בבית חודשיים, יושב בבית חודשיים או שלושה חודשים או ארבעה חודשים, כי הם התפרנסו מחקלאות בעוטף עזה ובבנייה בעוטף עזה, ופתאום אין עבודה. בקור הפרנסה הזה, אין פרנסה, אז יש מצוקה גדולה. אין אוכל בבית, וזה גורם לבעיות ואלימות פנים משפחתית. שאנחנו... דווקא בשני העשורים האחרונים אנחנו רואים איך האלימות הזו
באה וגוברת ולוקחת מאיתנו. אני רוצה ברשותכם לפנות, ברשותכם, ברשותכם. כן, כן, במשפט אחד בבקשה, כן. כן, כן. לפנות קודם כל בתודה ענקית לכל ארגוני החברה האזרחית, יהודים וערבים, משרדי ממשלה שתמכו והגיעו והתייצבו איתנו, איתנים בחדר מצב, אבל הדרישה שלי למשרדי ממשלה לתקצב ולהכיר ביישובים ולתת להם את השירותים המוניציפליים החיוניים, גם בחינוך, גם בכלכלה, גם בהרבה היבטים אחרים. ראי, תודה רבה רבה על הדברים האלה. גם לך, נדי, תודה רבה. מצוקה גדולה, המצוקה הבדואית. צריך לומר, לא מעט נפגעים בחברה הבדואית במהלך הלחימה הזאת, לא מעט עזרה מהחברה הבדואית לתושבים ישראלים בתוך היום הנורא הזה. אנחנו מכירים את הסיפורים. היישובים הלא מוכרים, תראה, עזוב את הבעיה הפוליטית, לא מוכרים מהבחינה הזאת שלא מספקים להם הגנה, זאת הנה, הוא אומר, זה נחשב שטח פתוח. כן? אני עשיתי ביקור ביישובים האלה לא מזמן, וזו אכן בעיה קשה, יש שם בעיות חברתיות ועוני ומצוקה, אבל הבעיה היא לא פשוטה, כיוון שיש הרבה מזה, יש הרבה מאוד כפרים כאלה, וכל 4-5 משפחות מכריזה על עצמה כיישוב לא מוכר, והיה צריך לסלול שם כבישים ובתי ספר ומרפאות, זה מאוד מסובך, ועם זאת, אכן צריך לטפל בזה. המדינה לא מתמודדת עם הבעיה הזאת כבר לאורך שנים. שקיימים מלפני קום המדינה, זה לא הכל... מעט מאוד. כן. ואז למה מדינת ישראל דחתה פעם אחרי פעם את האפשרות להסדיר, כי זה דורש מנהיגות, זה דורש כוח, וזה דורש כסף ותקציבים. אף אחד לא רוצה להתמודד עם זה. זה גם פוליטי. הבעיה הולכת ותופחת. הממשלה הייתה בהלם. שבשביעי באוקטובר למפונים, לישראלים הם, היהודים הם לא עזרו, אז לבדואים על אחת כמה וכמה, שהם כל השנה... צריך לעזור לכולם, כולם אזרחים, אזרחי ישראל. כולם אזרחי ישראל, אבל הם נפגעים פעמיים. כן. אז אם דיברנו על אזרחי ישראל, בואו נצא קצת החוצה. מיכל רשף, שלום לך. בואי נתחיל עם הילרי קלינטון, שנפגשת עם משפחות החטופים. כן, זה קורה בניו יורק. הילרי קלינטון, מזכירת המדינה לשעבר, גם המתמודדת לנשיאות לשעבר, באמת אחד הקולות הבולטים עדיין במפלגה הדמוקרטית, וכזה שהוא יותר באותה אסכולה של הנשיא ביידן, כלומר מאוד מאוד פרו-ישראלי. היא נפגשת עם משפחות חטופים, בעיקר צעירים שהאחים שלהם נחטפו, ההורים שלהם נחטפו. זה קורה בניו יורק, הם מעניקים לה את אותה הדיסקית שראינו אצל הרבה מאוד, שהם מעניקים בהרבה מאוד פגישות בקריאה לשחרור החטופים. ושם היא אומרת להם דברים מאוד נוקבים על ממשלת ישראל. היא גם אומרת, היא משבחת את הסייגת צהל, אבל אומרת, כל עוד החטופים הם לא המטרה העיקרית והראשונה במעלה מבחינת ישראל, אז לכל מה שהיא, אחרים, או אפילו למה שהנשיא ביידן אומר או עושה, אין מספיק ערך. היא אומרת, ראש הממשלה נתניהו, גם בעת הקשה הזאת, עסוק בפוליטיקה ובהישרדות אישית. תמשיכו להפעיל לחץ ציבורי, כי יש גורמים בממשלת ישראל שמבינים רק פוליטיקה, ככה הילרי קלינטון למשפחות החטופים באותה פגישה. ראינו אותה משתתפת לא מעט במאמצי ההסברה, גם בין אם זה נוגע לסיפור של אונס במלחמה הזאת, לסיפורים נוספים, ליחס לנשים, כלומר היא כן באמת התגייסה לקמפיין הזה. אז הנה עוד, עוד תמונות כאלה שמגיעות אלינו מניו יורק הבוקר. כן, ואם הזכרנו את החטופים, אז החטופים חלקם חוזרים אתמול, משפחות החטופים כמובן, הלוואי וזה היה חטופים כולם, משפחות החטופים חוזרים לבארי. גם החטופים ששוחררו. כן, וזה מוצג בתקשורת הזרה. נכון, הם מגיעים חזרה לקיבוץ בארי, קיבוץ שחלקם נחטפו ממנו, חלקם עדיין מחכים לשובם של החטופים. הנה אנחנו רואים את אופיר אנגל, הוא חזר אתמול גם לבארי. בוא נשמע דברים שהוא אומר שם, באנגלית, שאחר כך מצוטטים בתקשורת הזרה בין היתר ברשת NBC. בוא נשמע את אופיר אנגל. One of the most difficult moments was when the terrorists moved us twice in absolute darkness with non-stop booms all around us. I was there. And every moment the hostages are there is danger. They have no time. Why do I get to be here and they don't? They all have to come back home now.
כן, אזכיר שהוא נחטף מהבית של חברה שלו, ואחר כך הוא חוזר כעבור יותר מ-50 יום. מי שעוד דיברה באירוע הזה היא אלה בן עמי, גם היא שוחררה עם אמא רז. אביה עדיין חטוף, עדיין נמצא בשבי, והיא ניסתה להמחיש את המצב שבו הוא נחטף. בואו נראה את הדברים. I'm standing here now in this clothes, barefoot, because my dad was kidnapped from our home when he was in boxers and barefoot in his underwear. Because as you see here, it's a normal houses. We are in our kibbutz, our place. And he was in bed at the morning, and they just came into my home and took him. כן, אז אנחנו רואים עדיין את הסיפורים האלה כל הזמן בתקשורת העולמית, כל הזמן מנסים להשאיר שם את המודעות בתקווה שמדינות ימשיכו להפעיל לחץ. אנחנו רואים כמה הלחץ הזה חשוב במיוחד עכשיו כשחמאס מקשיח את העמדות שלו. אז כן, הם ממשיכים להפעיל לחץ, כשבמקביל אנחנו רואים גם לחץ מ... פעילים פרו-פלסטינים. הנה, בוא ניתן ככה שתי דוגמאות מהיממה האחרונה. גם ריסוס של כתובות על אנדרטת לינקולן המפורסמת בוושינגטון, שפעילים כתבו פרי גאזה על האנדרטה הזאת. היה צריך ממש ככה, הנה אנחנו רואים את זה עכשיו, ממש צריך לנקות, לסגור את כל האתר, אתר מאוד מפורסם, אתר מאוד ידוע בארצות הברית, לסגור, לנקות את כל הלכלוך שהם השאירו שם. וברוטרדם בהולנד גם מחאה על המספר הגבוה של ילדים שנהרגו בעזה, המחאה של נעליים, הציבו שם פעילים 8,000 זוגות נעליים, ראינו את זה לאורך החודשים האחרונים, לפעמים אגב מיצג דומה גם מהצד השני, כן. של חטופים וילדים שנהרגו בטבח לפני שנדבר על באוקטובר. ליאור, אתה רצית להגיב על הדברים האלה, כן. אני חושב שברמה הסברתית הבינלאומית יש חשיבות עצומה לפעולה הזאת של המשפחות, אני בטוח שזה דורש מהם תעצומות נפש, שאי אפשר לתאר גם במצב רגיל, אנשים... שזה לא היה מקצוע שלהם, פתאום צריכים לעמוד מול קהלים, לדבר בשפה זרה, כשמאחורה הטראומה. זה יוזמה של מטי המשפחות, היוזמה הזאת. כן, גם הממשלה, אני חושב, תומכת. גם קלינטון. הממשלה תומכת, כן, אבל אני אומר, האירוע הזה, הספציפי של המשפחות, כן. עכשיו, שבודקים קהלים, איך הם מגיבים למלחמה, הרי הקהלים כבר, רוב העולם בעצם נחשף כבר שבועות ארוכים לתמונות, מאז שהן תמונות קשות. ושבודקים במחקרי דעת קהל מה המסר היחיד שמצליח להסביר למה ישראל נלחמת, זה מסר שאומר, אנחנו לא יכולים לאפשר הפסקת אש, כי זה הדרך היחידה להחזיר את החטופים הביתה. ולכן פעם אחת זה נותן תמונה שעומדת מול התמונה, למה אתם בעצם שם, אנשים כבר יקלו ושכחו, ופעם שנייה שזה הדרך להביא את האנשים. אני חייבת לשאול אותך על ההפגנה, סליחה, על ההפגנה הפרו-פלסטינית הזו, שאנחנו רואים שמשחיתים סמלים שהם נורא חשובים לאמריקנים. איך הם תופסים את זה? בתור מישהו שהתעסק כל כך הרבה עם החברה האמריקנית, זה לא מעורר איזשהו כעס על המפגינים, או שזה לגמרי מצליח לעורר את מה שמנסים ליצור, את הזעזוע הזה ושמצטרפים לדעה שלהם? החברה האמריקאית, יש לה עכשיו את העניינים משלה, ואנחנו השתלבנו בשיח הפרוגרסיבי, השמרני, הווקי. לגמרי. אגב, שלא בטובתנו עוד קודם. אז יש אנשים שמאוד, קודם כל, הציבור הכללי בארצות הברית תומך מאוד בישראל, מאמין בזכותה להגנה עצמית, וגם עד כמה שניתן גם בעצם מבין את מה ישראל מנסה לעשות, שיורדים לקהלים צעירים. הצעירים. שמגיעים לקהלים שהם אפרו-אמריקאים, כן. לטינוס, לטינים, כן. ואפילו זזים עוד יותר, אפילו כיוון המוסלמים, אז אנחנו רואים שיש התמיכה צונחת, ולמעשה יש חוסר אמונה שהדברים האלה הראו, זאת אומרת, באחוזים, 50% רק מאמינים שזה קרה, 50% מאמינים שיש בכלל חטופים, אבל 70-80% מאמינים שישראל הפציצה בית חולים. בעיקר בדורות המבוגרים יותר, אני רק אגיד לגבי פעולות כאלה, לפעמים זה חוזר כמו בומרנג, כמו הסיפור של השיתוף בטיק טוק של אותו מכתב של אוסמה בן לאדן. לפעמים הדברים האלה חוזרים אחר כך כבומרנג ורק הופכים את הצד הזה להיראות יותר הזוי, לא בכל המקרים, אבל מקרה כזה זה באמת אולי אחת הדוגמאות. בואו נדבר ממש בקצרה למקרון, יש לנו. אז כן, אז הוא מתראיין אתמול לרשת פרנס 5, ככה מגנה את חמאס, ארגון טרור, זה ארגון טרור לכל דבר, אבל שוב אומר, זה לא סיבה, הרצון למוטט את שלטון חמאס לא מחייב השטחה של עזה, שיתוח לחלוטין של עזה, ממש הפגזה מסיבית שכזאת. בואו נראה את הדברים.
Qu'on m'explique, si le Hamas n'est pas un groupe terroriste, qu'est-ce que c'est? C'est un groupe terroriste. Donc, est-ce qu'on veut se battre contre lui? Et pourquoi j'ai fait ça? Parce que je ne veux pas rentrer dans une logique qui a très longtemps et qui est encore la logique israélienne, qui consiste à dire, c'est notre problème, ne vous en occupez pas. Je dis, il y a une réponse sécuritaire au terrorisme qui n'est pas la destruction massive, y compris d'infrastructures civiles et y compris en touchant des populations civiles. יש לו ניסיון מצד אחד בהתמודדות עם ארגוני טרור, אבל בטח לא בתוך תא שטח כמו רצועת עזה. אז ברור. להגיד את זה מהשולחן זה תמיד מאוד נוח. במצפתיים שהוא חייב... אריאל קנדל, שהוא מנכ"ל ארגון הגג של עולי צרפת לישראל, נמצא איתנו כאן בלן. שלום אריאל. שלום. אתה רוצה להגיד איזושהי מילה על מקרון? כן, הוא מפחד. כן. הוא מפחד, הוא חווה את זה כמו שאתם אומרים, אבל יותר מזה, היה סקר עכשיו לפני כמה ימים, אני חוזר מפריז ביום שני נראה להתפרסם, 19% ממוסלמי צרפת הם תומכי חמאס, ככה הם אומרים. עכשיו יש בצרפת בערך 10 מיליון מוסלמים, זה אומר שבמספרים מספרים עצומים, אבסולוטיים, יש מיליון חמאסניקים בצרפת, זה מה שהוא אומר. 2 מיליון שאומרים שהם תומכים בחמאס, וחצי מהם, שזה 5 מיליון שאומרים שמה שקרה בשבעה לאוקטובר זה לא... זה לא מעשה טרור. והבחירות בצרפת? הבחירות בצרפת בעוד שלו. הוא לא יוכל להתמודד אגב, אבל כי הוא כבר התמודד פעמיים. נכון. בצרפת אתה לא יכול להתמודד שוב. אבל כל המפלגה שלו, כל החברים שלו שם מאוד מפחדים. כמובן מפחדים מצד אחד ממהומות, זה מצד אחד. מצד שני, ברמה פוליטית כמובן, הרי כשאתה מגיע בצרפת לסיבוב שני ויש לך מקרון מול מרין לפן, אז כמובן שהמוסלמים לא מצביעים אלה לופן, ולכן הוא חייב גם לקרב אותם אליהם. ולכן כל אבל הם לא ממש פועלים בצורה אגרסיבית מול הדברים האלה, כמו שאנחנו רואים למשל בגרמניה, שממש מחוקקים חוקים ומגבילים הרבה מאוד דברים. צרפת פחות נוקשה. נכון, כי מדובר על 10 מיליון, ושוב, הם צריכים לשמור עליהם גם ברמה הפוליטית וגם ברמה המהותית, בכל מה שקשור להם אומות, היו... אנשים שוכחים את זה, אבל ביוני היו גם מהומות קשות בצרפת, הם פשוט מפחדים מזה. ועובדה, עכשיו מדובר על אומרים שהיו בצרפת עכשיו 1,000 תקריות אנטישמיות. עכשיו 1,000 זה לא 1,000, זה 5,000, כי 80% לא מדווחים על זה. ולא ראינו לא צבא ולא משטרה צרפתית יוצאת לבתי ספר יהודים, לבתי כנסת. לא ראינו את זה, כי אנחנו מבינים שהם פשוט רוצים לשמור על סוג של איזון. לצערנו, אפרופו קונספציה, ראינו שפה זה לא עבד, כנראה שגם שם זה לא יעבוד. אריאל, בוא נדבר על גל העלייה, איך נקרא לזה, או הרצון לעלייה לישראל. הרצון לעלייה, יותר נכון. הרצון לעלייה. כן, אני בזמנו הייתי גם ראש המשלחת של הסוכנות אחרי הפיגוע בהיפר כשר ואחרי הפיגוע בטולוז. אז באמת שם היה גל עלייה, 50,000 יהודים מצרפת באו בעשור האחרון. בירידים של הסוכנות בשבוע האחרון היינו שם, ראינו באמת כ-3,000 משפחות, זה פוטנציאל של 15,000 איש שיכולים לבוא ממש בקרוב בקיץ לארץ. והשאלה אם באמת יבואו, וכמובן שזה גם... למה זאת שאלה אם יבואו? זאת שזאת... כי הזמן שיעבור והרצון... כן, כי שכחנו פה ש... וחכים שתיגמר המלחמה קודם. האמת שהם לא כל כך מפחדים מהמלחמה, זה מה שעזוי, כאילו פה יש מלחמה ושם יש אמנם אנטישמיות, אבל לא בהרוגים. אבל אתה יודע, זה יהודי התפוצות רוצים גם לקחת חלק. היום יום הצרפתי יותר קשה להם ממה שמתרחש כאן אצלנו, זה מה שאתה אומר. כי בפסיכולוגיה צריך להבין, כשאתה מדבר על 5,000 תקריות אנטישמיות, צריך להבין, יש אנשים שחוטפים את זה ביום יום. זאת אומרת, שאתה יכול להסתובב ביהודי בפריס, הרי צברים לא מבינים את זה, אתה כולם עושים פה את הטיול בשאנז-אליזה ובטור אפל, זה נשמע גם טוב עם המבטא הצרפתי. אבל היהודים הצרפתים לא גרים שם באזורים האלה, הם חוטפים את זה ממש ביום-יום, זה ממש קטישה פסיכולוגית של היום-יום, ולכן... תמחיש לנו את זה, מה זה אומר? זה אומר שאתה יכול להסתובב, ואתה תקבל במטרו פעם אחת קריאה שאתה סטל ז'ויב, שאתה יהודי מלוכלך, ואחר כך אתה תלך עוד שעה, ואז יסתכלו עליך אולי כשלך חי פה מגן דוד, ואז יגידו לך משהו על ישראל. כמובן שמי שמדבר עברית לא מדבר עברית היום במטרו הצרפתי, זה דברים ש... ואתה יכול גם לקבל מכות, כן? ואף אחד גם לא ידבר על זה, כן? כי את מי זה מעניין בעיקר בתקופה הזאת. אז זה מצד אחד. ומצד שני, אז שואלים, אוקיי, אז למה הם לא באים מחר בבוקר? אז גם את זה שכחנו. יש פה בכל זאת יוקר מחיה שלא היה פה בשנים האחרונות, והמעבר הוא לא פשוט, ולכן אנחנו מאוד מצפים ומקווים, וגם בדיבורים עם ממשלת ישראל ועם משרד הקליטה, כדי שתהיה פה תוכנית שתעזור לאנשים לבוא לפה. זה לא בלחלק דירות, לא צריך פה פרחשה להפחיד אף אחד, אבל זה אנשים שהם צריכים פה מה שנקרא מסלולים תעסוקתיים. ואם באמת יהיה דבר כזה, ואנחנו באמת קוראים לממשלה לעשות את זה, אז באמת אפשר לראות פה בקיץ 2,000-3,000 משפחות מצרפת. אבל להערך לעולים שמגיעים מצרפת. לא רק להערך, לעודד אותם. לעודד אותם. לעודד אותם ולאפשר וללוות אותם בכל מה שנקרא.
שנקרא בקליטה תעסוקתית, כדי שבאמת יגיעו לפה. כי אם לא, אז יכול להיות שעוד פעם, אנחנו נראה פה הרבה התעניינות, כמו שראינו בירידים בצרפת. אגב, כולל יריד בליון לפני יומיים, שהסתיים בהפגנה גם, אפרופו, זה אמנם לא הקפיטול בארצות הברית. איזה הפגנה? הייתה שם איזו הפגנה של מוסלמים שהגיעו כדי... שבאו למקום כדי להפגין, פרו-פלסטין. אני חייבת לשאול אותך עוד שאלה לגבי... היו נצורים בתוך הבניין, איזה כמה דקות. כמה דקות. חייבת לשאול אותך עוד שאלה אחת, לחזור איתך קצת אחורה. אין חשש בתוך צרפת, שבעצם צרפת מתחילה להשתנות בגלל אותם גורמים כל כך גדולים שהם פרו-חמאס ומגדירים את עצמם מסכימים עם החמאס? זה לא משהו שמטריד אותם? ברור, דיברתם על הצעירים, אז דיברתם על הצעירים בארצות הברית, אז גם בצרפת צריך לדעת, אם רק הצעירים היו מצביעים בבחירות האחרונות, מקרון לא היה מגיע לסיבוב השני. היו מגיעים לסיבוב השני מארין לה פן ומלנשון. אבל הנה, הוא בדיוק מיישם לקחים ביממה האחרונה, הוא מעביר רפורמה אנטי הגירה מאוד נוקשה, שמארין לה פן הייתה מתגאה בה, ואפילו נראה לי לא הייתה מאמינה. באופן חריג האופוזיציה תמכה בו בהקשר הזה. בדיוק, שהוא לא חשב נראה לי בעצמו שהוא מעביר, שקובעת מכסות הגירה, שקובעת שאזרחים, כאלה שרק נמצאים בלי אזרחות, כבר זה יחשב עבירה פלילית, כלומר, הוא מקשיח מאוד את חוקי ההגירה במקביל... יש לו אזרחות לבצע פיקורים. כן, מישל וולבק. אבל זה בעיקר בגלל הבחירות. נהיה, עשו מיסיון. שהאיסלאם משתלט על צרפת. כן, לשאלתה זה כנראה הסיפור. הקנייה הזאת עשו מיסיון. גם הצד המתון כבר מתחיל להבין לאן נושבת הרוח. חייבים לצאת להפסקה. תודה רבה. אנחנו יוצאים. תודה, תודה. יאללה, נמשיך. איזה תקופה מטורפת. הצל מצטרף לכיתת כוננות של המשטרה. לא מאמינה. אין ראפר בעולם שעובד עם המשטרה. מה קשור? מה השלב הבא? סנופ דוג במשמרות הזהב? מה קורה פה? מה? מה שקורה בצפון זה קצת רומנטי. כן? כן, יש בזה... זה גישושים, זה דייט ראשון. אוקיי. להכיר אחד השני, ממה אתם מורתעים, ממה לא, מה הגבולות שלכם? מעוניינת לעלות אליי לשמוע הרתעות? מה שתגידו, הערב אחרי זה וזה, אנחנו כאן. את האחות של קיבוץ רעים. אני מקבלת טלפון מראש כיתת הכוננות שלנו, יש חיילים פצועים במרפאה. אמרתי לו, הבנתי אותך, בוא קח אותי. נמצאות איתי כאן ארבע נשים שבבוקר השבעה באוקטובר מצאו את עצמן בלב האסון הנורא. שלושה מחבלים מכוונים לנו קלצ'ניקוב, אומרים לנו לצאת. וואו. 12 שעות של נסיעות הלוך חזור. 12 שעות הלוך חזור להציל אנשים מהמסיבה. כן. עם החלונות צעקו, משוגע, תחזרי הביתה מחבלים. חשבת באותו רגע שיכול להיות שהוא לא יחזור מהקרב הזה? כל פעם שאני רואה אותו, אני נוגעת בו. רוצה להאמין שהוא באמת נשאר לי בחיים. לביאות עם חנוך דאום, ראשון אחרי החדשות. אנחנו כאן. המשדר המיוחד בחסות. This cup is more than just a cup of coffee. It can make a difference. Nescafe Taster's Choice. לקוחות הפועלים במילואים, הקמנו מוקד מיוחד למענה והתייעצות בכל שאלה. כוכבית 2499. לפני תחילת הסיפור של המדינה, החקלאות כבר הייתה כאן. זה מה שעשו החלוצים, זה מה שהחקלאים ממשיכים לעשות היום באהבה אינסופית. זה הזמן להמשיך ולחזק אותם. סליחה, זה ישראלי? הכי ישראלי שיש. תודה. קונים תוצרת ישראלית, למען החקלאות ולמען כולנו. בקרוב דחול חובת סימון ארץ המקור של תוצרת טרייה. חפשו על המדף את הסימן שזה מכאן. אצלי בבית, אמא ואבא קונים רק פירות וירקות ישראליים. איך זה אצלכם? אז משהו שעה, אנחנו לפני שעה היה המתח כן. הזה לעבר אזור המרכז. בואו נראה קצת מהתמונות, הנה תראה את זה. Yeah. תראו את זה, זה בהרצליה. יש לימודים, צריך להגיד. זה היה בדיוק השעה. שמגינים על עצמם.
לפי אני אגיד לך למה, כי זה בדיוק שיוצאים מבית ספר. נכון, יוצאים מבתי ספר, זה מגינים על עצמם כמו שצריך, עם הידיים על הראש, זה... האמת, אני אגיד לך למה זה מרשים, כי ילדים יש להם את הצחוקים האלה, ושאלה, ואני לא אשכב על הרצפה. בספארי, שרון, הנה בספארי, היו המון כאלה, זה מדהים. אבל השימפנזים לא נראה לי נשכבו. אני לא, זו שאלה מעניינת. מה קרה לנמרים, אבל הנה, עוד אחד. אז אגב, אנחנו רואים טילים שלמים, זה לא חלקי העירות, הנה עוד אחד, אי שם. גם בהרצליה. כן, אני רוצה רק להגיד משהו, למשל, באשדוד, אמורים היו לשחק כדורגל עם קהל ביום שבת, וראש העיר מודיע בשום אופן לא, בניגוד להחלטת התאחדות הכדורגל, וקורא ואומר, המשחק יתקיים ללא קהל, לוקח אחריות על העניין הזה. אבל האמת שזה די אחראי, לא? אתה לא חושב שזה ממש אחראי? אני חושב שזה מאוד אחראי, להפך, אמרתי, מאוד אחראי. אני חושב שצריך לחשוב מחדש אולי על ההפגנה הגדולה המתוכנת היום בערב בתל אביב. אני לא בטוח. אם משחק כדורגל מבטלים, אז הפגנה לא. כן, זה הכל, זה מין לקט תמונות כזה. המשחק כדורגל, קשה להגיע למקום מוגן, יותר קל להגיע במקומות... נכון, יש כל כך הרבה אנשים, אנשים יכולים להיפגע בדרך, שהם רצים למקום... ההפגנה היא מעל מרחב מוגן, הרי החניון הוא בדיוק למטה. נכון, אז רצים לחניון, יש שם... אבל עדיין, המעבר לחניון הוא צר, זה לא עכשיו... אבל אני חוזר איתך, אתה אמרת, בוא, בסדר, זה הבעיה הקטנה שלנו, אני גם לא מסכים איתך. תראה, אני חושב שהבעיה הכי גדולה שלנו, שאנחנו עוד לא התחלנו לחשוב מחדש על עצמנו, ועל מה יהיה פה במדינה אחרי המלחמה, ומה אנחנו רוצים. וחלק גדול מהשאיפה שלי שנעשה זה ריסטארט של עצמנו. נחשוב מחדש על כל המהלך, כל הדרך שבה התייחסנו לעזה ולפלסטינים עד עכשיו, לא הביאה לשום תוצאות. ואני ממש מחפש את המחשבה החדשה, מחפש את היוזמה, מחפש את האמירה החדשה. זה נמל יפו. זה נמל יפו. הוא, אתה רואה, כשמדברים שזה בים. אני גדלתי פה. תדעי, אני הייתי הולך עם אבא שלי לדור כאן, בין שתי הסירות האלה. חיי. עכשיו יש שם הרבה דגים ליד הפגז שנפל. כן, זה נכון. זה לא נעים להגיד, זה כן. זה מחסל דגים שזה חבל לזמן לצערנו, אבל זאת התמונה, זאת תמונה, כן. כזאת מן המעלה. איפה תראה, זו הייתה פריסה גדולה כאן, אנחנו רואים. איבדו תמורות משלם. היו עשרות שיגורים. כן, זה לא... דיבר על 30 שיגורים. יש את המקרים שזה טיל אחד, שניים, שגורמים להזקות בכל רחבי המרכז, והפעם זה היו לא מעט שיגורים. המזח, המזח המפורסם של יפו, בנמל של יפו שם. נו טוב, זה בלב ים, זה מה שקרה. דוב, אתה חושב על מה יהיה... לא, לא קרוב, כן. דוב, אתה חושב בעיקר על מה שיהיה ביום של אחרי, ולא קודם כל איך פותרים את בעיית החטופים? זה תלוי אחד בשני. מי שנמצא מולנו אומר, לא מעניין אותך? אחת הסיבות שאנחנו לא פותרים ולא מצליחים להתקדם בעניין החטופים, כי אנחנו לא יודעים מה אנחנו רוצים מעצמנו. ואנחנו לא יודעים מה אנחנו רוצים מעצמנו ביום שאחרי. שרון, זה מה שאני... שמזה נגזר בעצם כל ההחלטות. האם אנחנו רוצים להיות מדינה מאוד עוצמתית צבאית, כוחנית, שתפחיד את כל המזרח התיכון, ולפי הראש הזה לא צריך למהר בהחזרת החטופים, חס וחלילה, או שאנחנו רוצים איכשהו למצוא את הדרך לחיות פה בשלום בשכונה הזו. הכי אנחנו רוצים... ואם כן, אנחנו חייבים לקחת את היוזמה לידינו. רוצים להגיע לחטופים. כן, השעה 2:33. מאיה רכלין כבר נמצאת כאן באולפן, מיד שב כאן, ובינתיים אנחנו אומרים שוב שלום. קודם כל, תודה לכל מי שהיה איתנו בשידור הזה, אבל אנחנו עוברים אליך שוב, יואב בורוביץ'. יואב. שלום שרון ואורי, כן, כאן בתל אביב אפשר לראות כבר אנשים מתאספים בכיכר החטופים, אבל צריך להבין שבשעתיים האחרונות כ-30 רקטות נורות לכיוון תל אביב, המרכז, גוש דן, השפלה, אנחנו יודעים אפילו על רסיסים שנפלו גם בשטחים פתוחים וגם באזורים של בתי ספר וגני ילדים. לא היו שום פגיעות למרבה המזל, אבל רסיסים נפלו בתל אביב, גבעת שמואל, כפר סבא, אז בהחלט המצב כמובן הולך ומסתכן, ועדיין אנחנו רואים אנשים רבים יוצאים לרחובות, מתבקשים להיות כמה שיותר קרובים לאזורים ממוגנים. כפי שכבר דיווחתם, ראש עיריית אשדוד, דוקטור יחיאל לסרי, אמר, משחקי כדורגל אצלנו באשדוד לא ישוחקו עם קהל, כי הייתה הנחיה ש-5,000 מועדים יכולים לבוא, והרי אין שטחים ממוגנים לאוהדי הכדורגל, ולקחו את הסיכון הזה. אבל ראש עיריית אשדוד אומר, לא כאן, לא אצלנו, לא בזמן הקרוב, בהחלט אפשר להבין זאת.
אז כאן בכיכר החטופים מצפים אפילו לעוד אנשים שיגיעו לקראת שעות הערב, מצפים גם לאנשים רבים שיגיעו להפגנה מחוץ לשער בגין, במחנה הצבאי, במחנה הקריה. כאשר היו כאן העירותים, באמת אפשר היה לשמוע את העדים של ידי העירותים בצורה חזקה מאוד, אבל גם הייתה קריזה שאמרה להיזהר מהרסיסים ומחלקי הטילים, מהעירותים שנופלים כאן. למרבה המזל, כפי שכבר אמרנו, באמת עדיין אנחנו לא מדווחים על פגיעות, אבל אפשר לומר שהיום הזה מבחינת ירי טילים למרכז הוא הרבה יותר עמוס מאשר ימים קודמים, ואפילו יותר מאשר שבועות קודמים. ובד בבד מדברים כאן עם המשפחות, עם משפחות החטופים למעשה, על העסקה הגדולה. הם כל כך מצפים לעסקה, למסע ומתן, לעסקה שתחזיר בחזרה עשרות חטופים רבים שעדיין נמצאים בשבי חמאס בעזה. אנחנו מדברים על יותר מ-120 ישראליות וישראלים. הספק באמת אם כולם יוכלו לחזור, אבל מצפים לפחות בפעימה הראשונה ל-40 איש. אבל העסקה הזו שכולם כאן מדברים עליה, צריך לומר שהיא עדיין לא מתרחשת. היא עדיין, אנחנו לא מדווחים עליה, אנחנו רק יודעים שיש מסע ומתן, שיש שיחות, אבל גם במשפחות כאן אומרים לנו שהם לא מסתפקים בחזרה של 40 חטופות וחטופים, רוצים את כולם שישובו הביתה לישראל. בחזרה אלייך, מאיה. יואב, תודה רבה.